אז שלום לכולם ולכולן, ברוכים הנמצאים והמצטרפים. שמי ג'סיקה ואני מאיסרד, המנהלת הישראלית למחקר ולחדשנות אירופיים. נמצאת איתנו סמדר אירש, מנהלת מחלקת ERC, מרי קירי ומדעי החברה והרוח באיסרד, והצטרפו אלינו עוד קולגות נוספות מאיסרד בהמשך. אז באמת תודה רבה שהצטרפתם אלינו לוובינר אודות אפשרויות המימון האירופיות במסגרת Horizon Europe, בדגש על תחומי האומנויות, מדעי החברה והרוח. אז נמצאים איתנו היום משתתפים רבים, גם לפי רשימת הנרשמים וגם מי שאני רואה שכותב בצ'אט, באמת מסוגים שונים של גופים, מוסדות מחקר, אקדמיים, אוניברסיטאות, מכללות, גופים ממשלתיים, מכוני מחקר, עמותות, מוזיאונים, ארכיונים, מוסדות תרבות, באמת קשת רחבה מאוד של גופים, שזה נהדר כי כולם יכולים לתרום למחקר ולחדשנות, לקחת חלק במאגד ולהפיק תועלת רבה משיתופי פעולה בינלאומיים במימון הנציבות האירופית. אז היום אני אציג את הדברים בצורה רחבה ומקיפה, חלקכם כבר מכירים את הנושא ולחלקכם זה אולי יותר חדש, ייתכן שחלק מהנושאים אינם רלוונטיים לכולכם, אז אנא מכם יתעזרו בסבלנות, וחשוב לומר שיש הרבה חומר להכיר וז'רגון אירופי שאולי אינו מוכר לכם, אין ציפייה מבחינתנו שתבינו ותפנימו הכל בפעם הראשונה, אז בלי לחץ מבחינה זו, ומי שימצא עניין באחד מהנושאים ויראה עצמו מגיש או מגישה פוטנציאלית, כמובן יהיו מוזמנים לפנות אלינו, אליי, לסמדר, לקולגות מאיסרד, ואנחנו בשמחה נלווה אתכם בתהליך. כמה עניינים טכניים, אתם תקבלו את ההקלטה של הוובינר, כך שתוכלו לשמוע שוב וגם להעביר לבעלי עניין נוספים. כמו כן, תקבלו את המצגת ותוכלו גם להיכנס לכישורים שאני אציג ותוכלו להתעמק בחומר. הפרטים שלי ושל סמדר ושל כל החבר'ה באיסרד יופיעו בסוף המצגת ותוכלו לפנות אלינו פרטנית לשאלות נוספות. במהלך הצגת הדברים אתם מוזמנים לכתוב שאלות שיעלו לכם תוך כדי ב-Q&A. אנחנו, סמדר והצוות, נשיב תוך כדי. נא לא לכתוב שאלות בצ'אט, זה הרבה פחות נוח להשיב שם על שאלות, וכאמור, כל מי שבאמת הוסיף את השם שלו בצ'אט, זה טוב מאוד, כי אנחנו באמת רוצים לדעת מי נמצא איתנו בוובינר. אז על מה נדבר היום? נתחיל בהיכרות עם איסרד, מי אנחנו ומה אנחנו עושים. נציג את תוכניות המימון האירופיות, בפרט את תוכנית המסגרת הבאה שתבוא עלינו לטובה בקרוב, Horizon Europe, ומה שצריך לדעת באופן כללי מבחינת המדינות המשתתפות, הגשה במסגרת מאגד שותפים, אופי המימון, תהליך האבלואציה וכו'. לאחר מכן נצלול למעמקי הנושאים של קלאסטר 2, הנושאים שמעניינים אתכם וקשורים למעשה למחקר ולפעילות השוטפת שלכם, שסביבם למעשה מוקמים המאגדים, ונסביר איך אנחנו באיסרד יכולים לסייע לכם בהצטרפות למאגד, וגם מה זה דורש מכם. בהמשך, קולגות שלנו מאיסרד יציגו את הנושאים בתוכניות העבודה הנוספות, בעיקר נושאים שעשויים להיות רלוונטיים לחוקרי וכאלה שעוסקים במדעי החברה והרוח, ונקנח בסוף בהצגת תוכניות נוספות כמו ה-ERC, המרי קירי וה-Widening, מי שזה יעניין אותו להישאר. אז מלאכה רבה לפנינו, אז בואו נתחיל. אז קצת למי שלא מכיר, רשות החדשנות, לשעבר משרד המדען הראשי, הוקמה ב-2016, כשמה מופקדת על מדיניות החדשנות בישראל, בעיקר בתעשיית ההייטק ותעשיית הייצור, מעניקה מענקים במימון ממשלת ישראל, כשהרשות פועלת בכמה זירות, כפי שאתם רואים לפניכם, ואיסרד היא מעין זירה ברשות, משרדי הרשות בירושלים. איסרד היא המנהלת הישראלית למחקר ופיתוח אירופי, ראשי התיבות של איסרד, Israel Europe Research and Innovation Directorate, כשבראש ועדת ההיגוי של איסרד עומד יו"ר רשות החדשנות והמדען הראשי של משרד הכלכלה, המכהן כרגע דוקטור עמי אפלבום. בוועדת ההיגוי של איסרד חברים נציגים ממשרד המדע, משרד החוץ, משרד האוצר, ות"ת, למעשה הגופים שמממנים את ההשתתפות הישראלית בתוכניות המסגרת למחקר ולחדשנות של הנציבות האירופית. כן, מדינת ישראל משלמת דמי השתתפות כדי לקחת חלק, ומטרת איסרד בגדול היא למקסם את ההשתתפות וההצלחה הישראלית בתוכנית המסגרת. בפרט מה אנחנו עושים, אנחנו מעודדים ישויות ישראליות להשתתף בתוכנית המסגרת, כשישויות, הכוונה היא לכלל הגופים שיכולים לתרום למחקר ולחדשנות, מהווים ממשק בין ממשלת ישראל לאיחוד האירופי,
מייצגים את ישראל בוועדות השונות בבריסל, מהווים national contact points, מה שנקרא NCPs, דהיינו מרכזי הקשר בין בריסל לישראל לפי התמות השונות, ומתוקף מעמדנו ככאלה, אנחנו מרושתים עם הקולגות שלנו בפרויקטי נטוורקינג ברחבי אירופה, אנחנו מפיצים מידע לרשומים לניוזלטר שלנו החודשי, וגם ברשתות החברתיות, אז אני מציעה להירשם ולעקוב, עורכים הצגות הכוונה וימי מידע כמו זה עכשיו, ובאתר שלנו יש המון מידע חשוב ומעניין, אז כדאי גם לשוטט שם, ואנחנו מסייעים למעוניינים באיתור תוכנית עבודה מתאימה, בשלב גיבוש ההצעה לקראת הגשה ובמהלך יישום הפרויקט. תוכניות המסגרת של הנציבות האירופית, מה שנקרא ה-Framework Programs, הן למעשה תוכניות רב-שנתיות של הנציבות האירופית, כשלכל תוכנית מוגדרים מראש תקציב ויעדים, והן מהוות את כלי המימון העיקרי למחקר ולחדשנות של הנציבות האירופית. הראשונה התחילה ב-1984, הייתה מיועדת למדינות החברות באיחוד האירופי, ישראל הייתה המדינה הראשונה מחוץ לאיחוד האירופי שהצטרפה כמדינה נלווית, מה שנקרא Associated Country, כבר ב-1996. למה הכוונה Associated Country? זהו סטטוס של מדינה שאינה חברה באיחוד האירופי, אבל יש לה הסכם אסוציאציה מול הנציבות האירופית, שמאפשר לגופים מאותה המדינה להשתתף בתוכנית המסגרת. כשלפניכם הפריסה של תוכניות המסגרת על פני השנים, כדי להמחיש לכם ככה את ההתפתחות של התוכניות בחלוף השנים, כשהתקציב עולה עם הזמן, בסוף שנת 2020 הסתיימה לה תוכנית הורייזן 2020, עליה כנראה שמעתם, ועכשיו ממש בקרוב, בסביבות מאי 2021, צפויה להיפתח תוכנית המסגרת הבאה, התשיעית במספר שתקרא Horizon Europe, תוכנית רב שנתית לשנים 2021 עד 2027, תקציבה כ-95.5 מיליארד אירו. היא תיפתח קצת בדיליי של כמה חודשים בגלל מכלול נסיבות, אבל זה יקרה ממש בקרוב. ומאיפה מגיע כל הכסף? אתם לבטח טועים. כל מדינה שמשתתפת בתוכנית שמה סכום כסף מזוים, לפי חישובי תל"ג או חישובים כאלו ואחרים, כדי שהגופים מאותה המדינה יוכלו להיות זכאים להשתתף. כשמטרות התוכנית הן חיזוק היכולות המדעיות והטכנולוגיות של אירופה, שיפור יכולת החדשנות והתחרותיות האירופית, וקידום נושאים שחשובים לאזרחי אירופה, סוגיות שניצבות בראש סדר העדיפויות, כפי שאנחנו נציג היום. כשלפניכם מבנה תוכנית Horizon Europe, זהו למעשה תפריט אפשרויות המימון, החלוקה לפילרים והתקציב המיועד לכל תוכנית, כשהפילר הראשון, Excellent Science, יוקדש למצוינות מדעית, ובו נמצאות בין היתר תוכניות ה-ERC, שמציעה מענקי מחקר בסיסי לחוקרים מצוינים בעלי רעיונות מדעיים פורצי דרך, ותוכנית ניידות חוקרים על שם המדענית המופלאה וקלת פרסי נובל, מארי סקודובסקה קיורי, שאת שתי התוכניות האלה אנחנו נציג בסוף. הפילר השני הוא הפילר העיקרי מבחינת תקציב והזדמנויות המימון לשיתופי פעולה מחקריים, נקרא Global Challenges and European Industrial Competitiveness, מטרתו להציע מענה על אתגרים עם מה מתמודדת אירופה של ימינו. הפילר הזה מחולק, כפי שאתם רואים, לשישה קלאסטרים לפי תחומים. היום נדבר על הזדמנויות עבור העוסקים באומנויות, מדעי החברה והרוח, ולכן נציג את הקלאסטר השני ברשימה, כותרתו Culture, Creativity and Inclusive Society, כשכאמור לאחר מכן תצגנה הקולגות שלנו מ-ESERD את הנושאים בקלאסטרים האחרים ברשימה, שבהם עולה הצורך למומחיות של חוקרים או העוסקים במדעי החברה והרוח. כשחשוב לציין, ההגשה בקלאסטרים היא במסגרת מאגד, או במילים אחרות קונסורציום, דהיינו שיתוף פעולה בין גופים אירופיים. אני אפרט על הגדרות המאגד בהמשך. אני רק אומר בקצרה, הפילר השלישי עוסק בחדשנות, מדובר על מחקר שהוא קרוב יותר לשוק ולמסחור, בעיקר לחברות וסטארט-אפים בתעשייה. אנחנו לא נדבר על זה היום, אבל מי שזה מעניין אותו, אנחנו כמובן נפנה לאחריות על התוכניות הללו ב-ESERD. למטה, שתי תוכניות רוחב, שנועדו לקדם את איכות הגופים העוסקים במחקר, בעיקר במדינות בהן טרם מומש הפוטנציאל, כמו מדינות מזרח אירופה, יוון, קפריסין, מלטה ופורטוגל, וסמדר תפרט על כך בהמשך. מבחינת
המדינות המשתתפות ב-Horizon Europe. אז כמובן 27 המדינות החברות באיחוד האירופי מצד שמאל, כשטרם ידוע מי בדיוק תהיינה המדינות בסטטוס Associated Countries, כיוון שטרם נחתמו ההסכמים מול כל המדינות. מה שכן ידוע לנו בשלב הזה, איסלנד ונורווגיה מדינות אסוציאציה באופן אוטומטי, בריטניה אמורה להצטרף כמדינה גם נלווית, עברה צעד ממדינה חברה בייחוד למדינת אסוציאציה, גם צריכה עוד לאשרר את ההסכם שלה, וישראל כרגע במסע ומתן על הצטרפות כמדינת אסוציאציה. לפי הערכות שלנו, הרכב המסתמן, 27 המדינות שאתם רואים לפניכם, ועוד 17 פחות או יותר מדינות אסוציאציה ביניהן ישראל, בערך אותן מדינות שהיו בתוכנית הקודמת, סך הכל כ-44 מדינות שיעבדו יחד בתוכנית, וגופים באותן המדינות יוכלו להשתתף במאגדים למשל. דיסקליימר חשוב מאוד שיש לציין בהקשר זה, השתתפות גופים ישראלים כפופה לחתימה של ישראל על אותו הסכם, אסוציאציה, מה שכנראה יקרה בחודשי הקיץ. בינתיים גופים ישראלים יוכלו להגיש הצעות, גם אם טרם נחתם ההסכם. העיקרון הוא שההסכם יצטרך להיחתם טרם החתימה על הסכם המענק לפרויקט ספציפי שיזכה למימון, שזה מה שנקרא a grant agreement. מאחר וכאמור, ההגשה במסגרת הקלאסטרים היא במאגדים, אז לפניכם התנאים המינימליים להקמת מאגד, שזה נכון אגב לכל הקלאסטרים, לכל הנושאים שיוצגו פה היום. התנאי הבסיסי למאגד הוא לפחות 3 ישויות משפטיות שונות, מ3 מדינות שונות, מתוך ה-Member State או Associated Countries, כשלפחות אחת מהישויות חייבת להיות Member State. ישויות משפטיות, למה הכוונה? הכוונה היא לכל ישות רשומה באחת מהמדינות. זה אומר חברה, מכון מחקר, אוניברסיטה, מכללה, משרד ממשלתי, עמותה, ארגון ללא מטרות רווח, עירייה, רשות מקומית, כל ישות רשומה. כשאלו התנאים המחייבים והאחידים לכל מאגד, לעתים יכולים להיות כל מיני דגישים והגבלות נוספים לפי הקול הקורא הספציפי, כפי שגם נדגים עוד מעט, שאגב זה לא אומר שלא ניתן לשתף שותפים ממדינות אחרות, כמו ארצות הברית, אבל הגופים הללו, מהמדינות הללו, לא יספרו במניין הבסיסי של 3 הישויות שהם התנאי חובה, ותהיה עדפה לשלב ככל שניתן שותפים אירופיים בעלי המומחיות הנדרשת על פני שיתוף גופים מחוץ לאירופה. כשאני מדגישה פה, ישראל נחשבת אירופה לצורך העניין, וצריך לזכור שבהקשר זה באמת אירופה שואפת להוביל מדעית בעולם אל מול מעצמות מתחרות, ולכן העדפה הזאת לשתף ככל שניתן גופים אירופיים על פני גופים מחוץ לאירופה. אחד מהשותפים במאגד צריך להיות הנציג של הפרויקט אל מול הנציבות האירופית, מה שנקרא ה-coordinator, שזה למעשה הרכז האחראי לביצוע שוטף של ניהול הפרויקט, ניהול התקציב הכולל ותפעול השותפים מלמעלה. ישנם כמה סוגי מסלולי מימון, כשלכל קול קורא, לכל טופיק אפילו, מוגדר מראש מה מסלול המימון שלו מתוך האפשרויות הללו. אז ה-Research and Innovation Action זה בעצם המסלול בעל דגש יותר מחקרי, מימון של 100%. ה-Innovation Action בעל דגש יותר יישומי, יותר קרוב לשוק, מימון של 70%. ה-Coordination and Support Action אלו פרויקטי תמיכה ונטוורקינג, גם כן מימון של 100%. כשכפי שאתם רואים לפניכם, נוסף על אחוזי המימון של אותו מסלול, בכל מצב יש תוספת של 25% מימון של תקורה, שמתווספת לכל פרויקט בכל אחד מהמסלולים, ועוד כוכבית, ארגונים ללא מטרות רווח יהיו זכאים למימון של 100% בכל מסלול מימון. זה נשמע קצת מסובך, אבל בעצם לכל טופיק מוצמדת הגדרה כזאת, שלפיה בעצם מתבצע המימון. כשרוב הנושאים שנציג היום בקלאסטר 2 הם מה שנקרא ריאה. אז אתם לבטח תוהים מה יכול להיות כלול בתקציב הפרויקט. במילים אחרות, מהן העלויות המאושרות, או בז'רגון האירופי, ה-eligible cost. אז ראשית, כל ההוצאות חייבות להיות קשורות להשגת מטרות הפרויקט, וכאלה הן מתקיימות במהלך הפרויקט בלבד. מדובר בעלויות של כוח אדם למשל, נסיעות ואשל,
ציוד, שירותים נוספים כאלו ואחרים, כל העלויות שהן למען יישום מטרות הפרויקט. כשמבחינת חלוקת התשלומים, אז התשלום הראשון הוא בערך כ-30% מסך המימון, הוא מקדמה שמאפשרת תחילת הרצת הפרויקט. לאחר מכן, ובכפוף לדוחות ואישורים שמוגשים לפרויקט אופיסר, שזה בעצם הפקיד האחראי על הפרויקט בבריסל, אז מתבצעים תשלומים נוספים, וזה למעשה עיקר המימון. ובסוף הפרויקט, לאחר השלמתו המוצלחת, משולמת יתרת הכספים. כשמבחינת משך הפרויקט, אז אין הגבלה או דרישה בעניין הזה, הממוצע הוא 3 שנים. קצת על תהליך האבלואציה, או במילים אחרות, מה בודקים, מה מצופה לראות בהצעה שלכם. אז הבדיקה מתבססת על 3 קריטריונים, שאותם בעצם בודקים המומחים שמינתה הנציבות האירופית לבדיקת ההצעות. אז הראשון הוא האקסלנס, הכוונה היא לרמת המצוינות המדעית, טכנולוגית, שעולה בהצעה ומטרות הפרויקט. האימפקט, התרומה שתהיה להצלחת הפרויקט על החברה, על קהלי יעד כאלו ואחרים, כפי שהוגדרו בהצעה. זה כולל תוכניות להפצת וניצול תוצרי הפרויקט, הן בקרב הקהילה המדעית והן בקרב הציבור הרחב. האימפלמנטיישן, הכוונה היא לאיכות ויעילות יישום הפרויקט, חלוקת המשימות והמשאבים בין השותפים, איך בתכלס השותפים הולכים לעבוד ביחד. אז לאחר שהצגנו את הרקע הבאמת חשוב הזה של העקרונות הכלליים להגשה במאגד, עכשיו נוכל להיכנס לנושאים של קלאסטר 2. לפני זה אני אשמח שסמדר תציף ותענה ככה בעל פה על שאלות שאלו ב-Q&A ואני לא ראיתי. האם יש משהו שכדאי להתייחס בשלב זה? תודה רבה, ג'סיקה. אז כמה דברים שעלו. קודם כל, לכל מי ששאל, המצגות, כי יהיו מספר מצגות, והאירוע עצמו ישותפו אחר כך עם כל הנוכחים וכל מי שנרשמו. מבחינת ההצטרפות, טרם חתמנו, כפי שג'סיקה סיפרה, עדיין טרם חתמנו, אבל אנחנו במסע ומתן, זה תהליך רגיל, קבוע, הכל בדיוק לפי הקורה בדרך כלל, רק שכמובן הפעם, מאחר שכל הדברים החלו קצת יותר מאוחר, אז מן הסתם לוקח קצת יותר זמן. מבחינת ההשתתפות של גופים מעבר לקו הירוק, אז לא, אין אפשרות לגופים כאלה להשתתף, לא מעבר לקו הירוק וגם לא מעבר לקו הסגול. ואשר לסוגי ההשתתפויות, 3 הישויות המינימליות שיכולות להשתתף, יכולות אכן להיות רק אוניברסיטאות, אבל אתם תראו, כשתלמדו ותכירו את הנושאים, תגלו שיש הרבה מאוד נושאים שקשורים לאספקטים רבים שהאוניברסיטאות לא בהכרח ייתנו את המענה הטוב ביותר, ולכן כדאי לשתף או נדרשים שיתופים גם של גופים נוספים. יש שאלה לגבי הובלה של גוף ישראלי, אנא לכתוב את השאלות, אנחנו לא יכולים לתת לכם כרגע את לשוחח, אז אתם מוזמנים לכתוב את השאלות ונענה על כך בהתאם. זהו בינתיים, ג'סיקה, את מוזמנת להמשיך. תודה רבה, ואני רק אדגיש בהקשר למה שסמדר העלתה, אז אמרנו מינימום או לפחות 3 גופים שותפים, רוב המאגדים הם הרבה יותר עשירים מכך, ויכולים להגיע לפעמים גם עד 20 שותפים, אז רק עברה בעניין זה. בסדר, אז עכשיו אנחנו ניכנס לקלאסטר 2, אני מטעמי זמן לא אכנס ממש לעומקו של כל נושא, כמובן שמי שרוצה להתעמק ברזי הנושאים, אז מוזמן לקרוא את הנושאים שמעניינים אותו או אותה בתוכנית העבודה, וכמובן גם לשוחח איתנו, ואנחנו נשמח לסייע. ודיסקליימר קטן בעניין זה גם כן, כרגע אנחנו מתבססות על הטיוטה האחרונה בידינו, זו שנשלחה אליכם במייל, בתקווה שהיא תהיה גם הגרסה הסופית שתתפרסם ממש בקרוב, במאי. אז רק אנחנו מזכירים,
כאן הקלאסטר נמצא, השני ברשימה, בפילר השני. קצת כדי להבין את סדר הדברים לפי הז'רגון האירופי ומבנה הקלאסטרים, אז בתוך קלאסטר 2 ישנם שלושה דסטינשנס, תחת כל דסטינשן יש שני קולות קוראים, האחד לשנת 2021 והשני ל-2022, כשתוכנית העבודה היא בעצם דו-שנתית, ובכל קול קורא בכל שנה, ישנם נושאים ספציפיים, או מה שנקרא טופיקים, שעכשיו אנחנו נציג אותם, ונמחיש לכם יחד את הדריל דאון הזה מלמעלה, מרמת החזון והמדיניות והרציונל, כלפי הנושאים הספציפיים ברמת המיקרו. אז הדסטיניישן M, הראשון עוסק בדמוקרטיה וממשל, השני עוסק במורשת התרבותית האירופית ובתעשיות התרבות והיצירה, והשלישי עוסק בשינויים החברתיים-כלכליים, שהם מתרחשים ברחבי אירופה. ותוך כדי שאני מציגה את הנושאים, אני מציעה שתנסו ככה לחשוב, האם יש לכם או לקולגות שלכם באוניברסיטה, במכללה, במכון, ברשות, בכל גוף שהוא, את הכלים, את המומחיות הדרושים כדי לתת מענה ולהשיב על הצרכים שעולים בנושאים של הקולות הקוראים, האם הפעילות השוטפת של הגוף ממנו אתם מגיעים, יכולה להשתלב, לקחת חלק, לתרום וגם לצאת מורווחת מהפרויקט שיעסוק באחד הנושאים הבאים. אז אני כמדיניות כללית אני אומר שהתוכנית האירופית אימצה את היעדים שגיבש ארגון האום לפיתוח בר קיימא, ה-UN Sustainable Development Goals, יש פה קישור לאותם היעדים באתר האום, כשמתוך 17 היעדים שגיבש האום, אלו הרלוונטיים ביותר או המתכתבים ביותר עם היעדים של קלאסטר 2, כשבסופו של דבר כמובן שהמטרה היא להשיג עתיד טוב ובר קיימא יותר לכולם. אז לפניכם תרשים שמתאר את תהליך החשיבה המעמיק והלוגיקה, אז תחילה מלמעלה כעקרונות על מופיעים היעדים לפיתוח בר קיימא של האום, אותם SDGs, שורה מתחת מופיעות מטרות העל בראש סדר העדיפויות כפי שהגדירה הנציבות האירופית, למשל הסוגיה הבוערת של הגרין דיל, שזוהי מעין מפת דרכים של הנציבות כדי להביא את אירופה להיות ניטרלית מפליטה של גזי חממה עד 2050, באמצעות התמודדות עם אתגרי שינוי אקלים וסביבה. אני מזכירה את הגרין דיל במיוחד כי המטרות שלו שזורות בחלק מהנושאים שאני אציג, ומתוך כל אלו נגזרים כלפי מטה, אזורי האימפקט, האתגרים העיקריים ובסוף האימפקט המצופה מבחינת מחקר, פיתוח וחדשנות. אז הגענו לדסטיניישן הראשון שעוסק בדמוקרטיה וממשל. אז בגדול הנחת המוצא היא שדמוקרטיות שבירות ופגיעות יותר מבעבר, סקרים מעידים על ירידה באמון במסודות הפוליטיים, ישנם סימנים של מעבר לממשל המבוסס על חד צדדיות, לאומיות, פופוליזם וכיתוב, מגמה שמאוד מטרידה את אירופה. ולכן האימפקט המצופה פה כדי להתמודד עם אותם אתגרים הוא חיזוק עקרונות הממשל הדמוקרטי על ידי שיפור השקיפות, האפקטיביות והאמון במוסדות ומדיניות מבוססי שלטון החוק, בין היתר באמצעות אזרחות פעילה ומכלילה שמופעלת תוך שמירה על זכויות יסוד. כשפה השאיפה היא שהמחקר יביא לידי ביטוי פרספקטיבות היסטוריות, תרבותיות ופילוסופיות, כולל מחקר השוואתי ושימוש בדאטה, מחקר שיביא לגיבוש המלצות מבוססות מדעית ויעזור למפות דרכים לעתיד, לחיזוק הדמוקרטיה, לחוסנה ויציבותה, תוך שיפור כל האלמנטים החשובים שאתם רואים לפניכם. בפרט מה שאתם רואים למטה בשורה התחתונה, צמצום ההשפעה של אי השוויון על הדמוקרטיה, הפלת הקיצוניות הפוליטית והשפעתה על הדיאלוג החברתי והפוליטי בימינו, תקשורת דמוקרטית יותר, תיעול ההשפעה של הרשתות החברתיות והניו מדיה על הדמוקרטיה, ניצול ורתימת בינה מלאכותית וביג דאטה לטובת הדמוקרטיה, וקידום פוליטיקה דמוקרטית בשכונת האיחוד האירופי. כשאלו הנושאים ל-2021, שאותם אני אציג, אתם יכולים לראות שכולם מוגדרים Research and Innovation Action. אז הערה כללית קודם כל, מבחינת מבנה הטופיקים בתוכנית העבודה, בכל טופיק מצוינים המספור, התקציב לכל טופיק, תקציב מסתמן פר פרויקט, כמה פרויקטים צפויים לממן, סוג המימון, האם זה RIA, IA או CSA, והכי חשוב, הסקופ שכולל את נקודת המוצא הנוכחית, זאת אומרת האתגרים, מכאן נגזרים ה-expected outcomes, זאת אומרת
מה מצופה שיקרה באמצעות המחקר והפיתוח כדי להתמודד עם אותם אתגרים, ולבסוף לעתים מצוינים סוגי הגופים שמצופה שישתתפו במאגד מסוג זה, כדי להשיב מענה על האתגרים שעולים בצורה האופטימלית, לפחות לפי איך שהנציבות האירופית רואה את הדברים ובוחרת להדגיש בנימוס. אז הטופיק הראשון עוסק בעתיד הדמוקרטיה הליברלית באירופה. כשפה הנחת המוצא היא, בהמשך למה שכבר אמרתי ברקע, היא שנוצר באירופה שיח פופוליסטי, קיצוני, שמערער על עקרונות הדמוקרטיה הליברלית. המודל הדמוקרטי מאותגר על ידי גורמים גלובליים כמו סין ורוסיה. זה מייצר תמונה לא אופטימית לגבי יכולתן של דמוקרטיות לפתור בעיות קולקטיביות בהשוואה לשחקנים אחרים במערכת הבינלאומית. ולכן השאיפה היא פה להתבוננות פילוסופית, סוציולוגית, משפטית, כלכלית, היסטורית ופוליטית על יסודות הממשל הדמוקרטי הליברלי, כדי לבסס תפיסה בת קיימה של דמוקרטיה ליברלית לעתיד, לבחון כיצד המנגנונים המוסדיים הפוליטיים שמובנים בדמוקרטיות ליברליות מגיבים לאיומים החדשים, וכפי שכתוב לפניכם, לייצר איזשהו חזון תיאורטי אמפירי לעתיד הדמוקרטיה הליברלית, ולפתח סט המלצות, סט כלים ומתודולוגיות להשבת הלגיטימיות והיעילות של דמוקרטיות ליברליות. הטופיק השני עוסק במודלים כלכליים ודמוקרטיות מודרניות, כשפה הנחת המוצא היא שהתעצמות הגלובליזציה הכלכלית בעשורים האחרונים הציבה אתגרים חדשים בפני הממשל הדמוקרטי. הקפיטליזם התאגידי והמימון העולמי יצרו מערכות כלכליות דינמיות שמחד מייצרות עושר, אך מאידך מציבות אתגרים בכל הקשור לאי שוויון ורווחה. ולכן מצופה פה לניתוח השוואתי של תפקידן של דמוקרטיות שונות ושל הגורמים להפחתת ההשפעות השליליות של הפעילות הכלכלית על החברה ועל תהליכים דמוקרטיים. אז השאיפה היא פה לבחון היבטים משפטיים, חברתיים, כלכליים, ארגונים ופיננסיים שיכולים להפוך את התאגידים למכלילים יותר, מה שנקרא אינקלוסיב, אחראים יותר ותורמים להוגנות חברתית ולקיימות סביבתית, תוך במקביל גם שמירה על החדשנות שלהם והגמישות. מצופה פה לחקור מודלים כלכליים חלופיים, כולל ארגונים של כלכלה חברתית ועסקים חברתיים, ומודלים חדשים של ממשל תאגידי. כשכל זה מתנקז לתוצאה המצופה, כפי שאתם רואים לפניכם, גיבוש המלצות תיאורטיות ואמפיריות, שמטרתן להנחיל אחריות דמוקרטית גדולה יותר והכללה בתהליכים כלכליים. הטופיק השלישי עוסק בפמיניזם, לעידן חדש של דמוקרטיה. אז שוויון בין המינים הוא ערך בסיסי של האיחוד האירופי, ונמצא בבסיס הליבה של הדמוקרטיה האירופית. זה בא לידי ביטוי בין היתר באסטרטגיה של הנציבות האירופית לשוויון מגדרי, יש פה קישור למסמך, שמכירה בכך שנותרה עוד די הרבה עבודה כדי להבטיח שוויון אמיתי בין המינים. ההתפתחויות האחרונות, כמו תנועת מיטו, נתנו תנופה חדשה לשיח הפמיניסטי, כשבמקביל התפתח שיח מסורתי, גברי, אוטוריטרי. ולכן יש פה צורך במחקר על התיאוריה והפרקטיקה של הפמיניזם אל מול המציאות שנוצרה, כשהשאיפה היא לקדם שוויון מגדרי, תיאורטית ופרקטית, באמצעות המלצות מדיניות, כלים ופתרונות לארגוני חברה אזרחית ובעלי עניין נוספים, וכתוצאה מכך לתמוך באיכות הממשל הדמוקרטי בקרב חברות מכילות יותר. כשחשוב להבין כיצד משתמשים בפמיניזם ומגדר, בשיח פופוליסטי, קיצוני, ולפעול נגד דיכוי שוויון מגדרי. אני אגב אוסיף בהקשר הזה שגם במסגרת ההצעות המוגשות צריכה להיות מה שנקרא Gender Equality Plan, תוכנית לשוויון מגדרי, אז אתם יכולים לראות שהנציבות האירופית גם מיישמת את כל המדיניות שהיא דוגלת בה, גם במחקר ובחדשנות. אז הטופיק הרביעי עוסק בדמוקרטיה בשכונת האיחוד האירופי.
אני אתן קצת רקע היסטורי. אז מהפכת הצבעים במזרח אירופה בתחילת שנות ה-2000, במדינות שהיו שייכות בעבר לברית המועצות, כמו יוגוסלביה, סרביה ועוד, שבמהלכה הפגינו נגד ממשלות שהואשמו בשחיתות כדי לקרוא לדמוקרטיה. ובהמשך, האביב הערבי ב-2011, כל אלו נטעו תקוות להגברת הדמוקרטיזציה בשכונה האירופית, אך בפועל נמשכת מציאות מדאיגה שמטרידה מאוד את אירופה, שלטון אוטוריטרי במזרח אירופה, המזרח התיכון ומדינות צפון אפריקה. ולכן פה השאיפה היא לעריכת מצב מקיפה, אודות ההתפתחויות בעשור האחרון, להעריך את תפקידו בפועל של האיחוד האירופי בקידום דמוקרטיה באזורים הללו, להפיק לקחים לגבי גורמי ההצלחה, או לחילופין החסמים, ובהתאם לפתח סט כלי מדיניות משופרים לתמיכה בדמוקרטיה ליברלית בשכונה, וסלילת הדרך ליציבות ולשיתוף פעולה עדוק יותר. כל זה על בסיס או בהתכתבות עם ה-Action Plan, תוכנית הפעולה לזכויות אדם ודמוקרטיה. אז יש פה קישור, מי שהנושא הזה מדבר עליו, כמובן שאני מציעה להכיר את המסמך. כשמאוד מומלץ בהקשר זה, שיתוף פעולה עם שותפים ממדינות בשכונת האיחוד האירופי, למשל ישראל לצורך העניין. הטופיק החמישי עוסק בפוליטיקה וממשל בעולם שלאחר המגפה. הנזק של המשבר הקורונה הוא ברור, משפיע על החברה, על הכלכלה, על בריאות הציבור, אין צורך לפרט, כולנו חווים אותו על בשרנו. כשפה על המחקר לשאול האם המגפה חיזקה את הכיתוב, או שמה המגמה הפוליטית כתוצאה מהמשבר דווקא עודדה קידום יעיל של אחריות דמוקרטית ודרישה לשיתוף פעולה בין המדינות. נשאלת השאלה או השאלות, כיצד הגיבו הממשלות בעת משבר מבחינת הפעלת סעיפי חירום, כבוד לחירויות בתחום הדיגיטלי, דיסאינפורמציה וזרימת המידע סביב המגפה, משהו כמו מדע, פוליטיקה, חברה אזרחית ומה שביניהם. כשכל המחקר נועד לשפר את יכולת ההתמודדות עם משברים עתידיים דומים, שלא נדע כמובן, בין היתר באמצעות שיתוף פעולה בינלאומי, סולידריות, שלטון החוק, תוך כבוד לערכי יסוד וזכויות אדם, וכדאי לערב מגוון של בעלי עניין במאגד כזה, כגון שותפים חברתיים, חברה אזרחית, חוקרים, תעשייה ורשויות ציבוריות. אנחנו נעבור לדסטיניישן השני, שעוסק בשימור מורשת תרבותית. לפני זה אני אשמח שסמדר, אם תוכלו להגיד לי האם יש שאלות שעלו לגבי הדסטיניישן הראשון שעכשיו הצגנו. תודה ג'סיקה, לגבי הדסטיניישן הראשון עדיין לא עלו שאלות ספציפיות. עקרונית עלתה שאלה לגבי איך מתחילים שיתופי פעולה, על השאלה הזו אני מקווה שתקבלו תשובה בהמשך, אבל אם תרצו נוכל להרחיב גם לאחר מכן. כמו כן, זהו, אני חושבת שכרגע עד מתי ניתן להגיש הצעות לנושאים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו? נכון לרגע זה, בתוכנית הספציפית שג'סיקה כרגע מציגה, לפי הטיוטה שכרגע נמצאת בידינו, ולכן כל ההסתייגויות, המועד הגשה הוא ב-1 בספטמבר 21. אבל בהמשך יגיעו, אתם תשמעו מצגות גם מקולגות שכבר מחכות איתנו, מחלי ניצן וחגית, ואתם תשמעו על מועדים נושאים אחרים ומועדים נוספים. זהו, אני מקווה שבשלב הזה זה עוזר. ג'סיקה, אני מחזירה לך את הבמה. יופי, אז תודה רבה סמדר, ואכן אנחנו נדבר על חיפושי שותפים ומועדים, נגיע לזה עוד רגע. אז אנחנו עכשיו כאמור בדסטיניישן השני, כששוב אתם רואים לפניכם את האתגרים, הנחת היסוד היא שהמורשת התרבותית העשירה של אירופה כוללת משאבים רבים, שלא רק משקפים את העבר, אלא מעצבים את ההווה ובונים את העתיד, אלא, ופה מתחיל האתגר, בפועל המורשת התרבותית לא זוכה על הכבוד והיחס הנכון, המרקם החברתי והתודעה הקולקטיבית הולכים ונשחקים,
המורשת מסתכנת באובדן תפקידה בחיזוק תחושת השייכות, הלכידות החברתית וטיפוח ערכים משותפים, כמו כן עומדת בפני אתגרים עקב שינוי אקלים, אסונות טבע ומעשי ביזה על ידי אדם, ותעשיות התרבות והיצירה לא הצליחו לתרגם מספיק את היצירתיות שלהן לכדי חידושים ולהגדלת התחרות הבינלאומית. ואלו הטופיקים ל-2021 שכעת אני אציג. אז ככה, הטופיק הראשון עוסק בטכנולוגיות וחומרים ירוקים למורשת תרבותית. פה הנחת המוצא היא שחומרים ושיטות לשימור ושחזור עלולים להיות energy consuming, לא ידידותיים לסביבה, אפילו מזיקים לבריאות של מפעילים ועוצרים. החומרים אינם עמידים וברי קיימה, מובילים לרוב לעבודה חוזרת, ולכן פה השאיפה היא לפתח שיטות לשימור ושחזור מונומנטים וחפצי אומנות בצורה ירוקה ובת קיימה על פי עקרונות הגרין דיל שהזכרתי, לפי הסטנדרטים האיכותיים ביותר לשימור ושחזור, לשפר את הקיימות ואת היעילות האנרגטית באתרי מורשת, מוזיאונים ומוסדות תרבות אחרים, לחזק את תרומת האזרחים לשמירה על המורשת התרבותית והאומנות שלהם, כשפה חשוב לציין דרושה גישה הוליסטית באמצעות רשת אינטרדיסציפלינרית. חשוב לאחד בין מחקר בסיסי ויישומי, גם מכיוון של מדעים מדויקים והנדסה, ומומלצת השתתפות של ישויות ציבוריות ומקבלי החלטות, כמו גם תעשייה חדשנית, בפרט מכיוון של תעשיות התרבות והיצירה. הטופיק השני עוסק בניהול ומימון של מוזיאונים ומוסדות תרבות. אז פה הנחת המוצא היא שמוזיאונים ומוסדות תרבות כמו ספריות, גלריות, ארכיונים, אתרי זיכרון, משחקים תפקיד מפתח בלכידות חברתית, תחושת שייכות, תורמים לרווחה של האנשים, אלא שבימינו הם חווים אתגרים שמאיימים על קיומם ועבודתם היעילה. גם הסגרים בחסות הקורונה השפיעו, השאירו צוות ללא תעסוקה והמוסדות היו סגורים, זה השפיע על שימור ובטיחות האוספים. ופה השאיפה היא שבתקופה שלאחר הקורונה, המוזיאונים ומוסדות התרבות יצטרכו להיות הסוכנים של החייה הוליסטית והרמת המורל, ולכן יש פה צורך לסייע לגופים הללו להתאושש במהירות, להמשיך לפעול בצורה בטוחה ולהרחיב ככל האפשר את הגישה לאזרחים. ולכן מצופה לחקור דרכים חדשות לניהול ומימון בר קיימה של גופים אלו, בפרט בעקבות משבר הקורונה, להבטיח גישה טובה יותר למורשת התרבותית, לחיזוק תחושת השייכות, תוך גם כבוד למגוון האתנו-לינגוויסטי ולפלורליזם התרבותי, לקדם את תפקידם של גופים אלו בכל הקשור לרווחה, הכללה חברתית, צמיחה כלכלית וכו', כשחשוב להתחשב גם בהבדלים בין מטרופולין לעיירות קטנות יותר, וכדאי שתהיה גם אינטראקציה אדוקה עם קהילות ורשויות מקומיות, סלש אזוריות, סלש לאומיות, כמו גם שיתוף פעולה עם מוסדות מחקר ובעלי העניין התרבותיים והיצירתיים, למשל אמנים, שחקנים, מעצבים. הטופיק השלישי עוסק בתעשיות התרבות והיצירה, מה שנקרא בז'רגון ה-Culture and Creative Industries, ה-CCI, כמניעות חדשנות ותחרותיות, כמקור לצמיחה ויצירת מקומות עבודה, חיזוק התחרותיות והחדשנות של אותן תעשיות בגבולות האיחוד האירופי ובשווקים הבינלאומיים, כשפה הנחת המוצא היא שהתעשיות הללו הן מקור חשוב לצמיחה, ויצירת מקומות עבודה, האתגר הוא להבין איך ליישם את הפוטנציאל שלהן להניע חדשנות. המחקר פה צריך לשתף את אנשי ה-CCI ובעלי עניין אחרים, כדי להבטיח שהפעילויות תהיינה רלוונטיות למשתמשי הקצה. לצערנו גם תעשיות אלו נפגעו קשות ממשבר הקורונה, מבחינת תעסוקה, ולכן צריך גם לחשוב איך מניעים את הסקטור הזה מחדש, וצריך להתייחס לאופן שבו תעשיות אלו יפיקו תועלת מטכנולוגיות חדשות, מודלים עסקיים חדשים, פיתוח מיומנויות ועוד. הטופיק הרביעי עוסק בשימור מורשת תרבותית באמצעים טכנולוגיים מתקדמים, דיגיטליים מתקדמים. השאיפה היא לכלים דיגיטליים לשימור המורשת ולהנגשתה באופן נרחב, לאפשר חוויית קהל דיגיטלית
זה מתקשר גם לתפקיד של מילה הדיגיטל, והוכיח את עצמו יפה במהלך הסגרים, בחסות הקורונה, כשהתאפשרה גישה לאוספים, במוזיאונים ובספריות, ולכן פה השאיפה היא לפתח טכנולוגיות דיגיטליות להגנה, שימור, שחזור ושמירה על המורשת התרבותית, להקל על הגישה באמצעות כלים דיגיטליים חדישים, cutting edge, כמו הדמיות תלת מימד, 3D, 4D, טכנולוגיות מציאות מדומה, במקביל לא כאלטרנטיבה לגישה הפיזית, כשגם פה חשוב להגדיל את התחרותיות של תעשיות אלו בשוק הפנימי והבינלאומי, ולספק הזדמנויות ליצירת מקומות עבודה חדשים. לשם כך נדרש שיתוף פעולה בין חברות טכנולוגיות, מכוני מחקר, אוניברסיטאות ותעשיות התרבות והיצירה כמשתמשות קצה. יופי, אז אנחנו מגיעים לדסטיניישן השלישי, שעוסק בשינויים חברתיים כלכליים. אז שוב, אתם רואים לפניכם את האתגרים. פה הנחת המוצא היא שאירופה עוברת שינויים שמשפיעים על החיים והרווחה של אזרחיה, שינויים שהאיחוד האירופי שואף להבין כדי להתמודד איתם בצורה הטובה ביותר, כדי לעצב חברות וכלכלות מכלילות, מה שנקרא Inclusive Society. המצב הוא שחלה עלייה במדדי האי שוויון והעוני, עלייה שיוצרת הדרה חברתית ומאיימת על הלכידות החברתית, על הצמיחה הכלכלית, על הרווחה של האנשים. כל מיני טרנספורמציות במדיניות העסקה והתעסוקה ושוק העבודה, חינוך והשכלה, שבהקשר זה נקבעים לא מעט על בסיס הרקע הסוציו-אקונומי של ההורים, על פני הפוטנציאל של הדור הצעיר, שינויים דמוגרפיים, הזדקנות האוכלוסייה, מדיניות ההגירה ומבקשי המקלט. אז פה באמת השאיפה היא להבין מדעית את הגורמים החברתיים, הכלכליים, האתיים של אותם שינויים, כדי לגבש מדיניות לחיזוק החוסן החברתי, כלכלי, ההוגנות החברתית, לשיפור התעסוקה והתמודדות עם אי שוויון, כולל כמובן התמודדות עם האתגרים של השנה האחרונה, וחשוב בהקשר זה לוודא שהאזורים והאינדיבידואלים מטיבים מאותה מדיניות, להבטיח שההגנה חברתית לאלו שזקוקים לה, שכל אחד יוכל לקחת חלק בהתפתחות הכלכלית חברתית, חשוב לוודא שאף אחד לא נותר מאחור, ושאנחנו לא בעצם חוטאים למטרה ומעמיקים את הפערים. ואלו הנושאים ל-2021, לכל הקורא הקרוב. אז הטופיק הראשון עוסק בערכות לגבי מאגרים לא סדירים באירופה. פה הנחת המוצא היא שאוכלוסיית המאגרים היא במידה רבה בצללים, לא באמת יודעים כמה נמצאים בגבולות האיחוד האירופי, ולכן לקובעי המדיניות יש יכולת מוגבלת לפתח מדיניות עבור קבוצה זו, כשהשאיפה היא קודם כל להגדיר מי הוא מאגר בלתי סדיר, זאת אומרת מי נחשבים אותם irregular migrants, לעמוד את מספרי המאגרים הלא סדירים באירופה, על בסיס מתודולוגיות ומערכי נתונים משופרים, כדי בסופו של דבר לאפשר למקבלי החלטות לגבש מדיניות סדורה ומבוססת בעניין, בין היתר להעריך את הכדאיות הכלכלית, הסוציו-דמוגרפית של אותה הסדרה, כשלוקחים בחשבון גם אפקט של תמרוץ להגירה נוספת. אני מדגישה שמדובר, הטופיק הזה מוגדר CSA, זאת אומרת פרויקט שאינו מחקרי במהותו, אלא רשת תמיכה של בעלי עניין ממדינות שונות, פה במקרה הזה לפחות 10 מדינות שונות באיחוד האירופי, רשת שכוללת למשל חוקרים, מעצבי מדיניות ומקבלי החלטות, גופי חברה אזרחית ומעסיקים. הטופיק השני עוסק בתמיכה בעידן של שינויים בכל הקשור לעבודה והגנה חברתית. אז פה נקודת המוצא היא שאירופה עוברת שינויים בשוק העבודה, למשל הזדקנות האוכלוסייה והגלובליזציה והדיגיטציה שיצרה צורות עבודה חדשות, אז פה עולה הצורך לבחון את השפעתם של אותם שינויים על מערכות הרווחה, כדי להבטיח שמערכות הרווחה תסתגלנה ותעשנה את האדפטציות המתאימות כדי להמשיך לשמש את תפקידן כראוי בכל הקשור להפחתת אי שוויון סוציו-אקונומי והגנה על האנשים מפני קשיים בתעסוקה,
לרבות עובדים, מה שנקרא שלא מן המניין, כמו עצמאים למשל, וזאת למען התעסוקה והשגשוג הכלכלי. הטופיק השלישי עוסק בהגדרת גורמי המפתח למגמת האי שוויון. אז נקודת המוצא היא שחל גידול באי השוויון, ועל המחקר לנתח את הסיבות העיקריות. לכך, כשבתוכנית העבודה כבר עולות כמה השערות, מעין שאלות מנחות ונקודות למחשבה, למשל, האם זו תוצאה של מדיניות הטבות מס, או שם התוצאה של גורמים שקשורים לגלובליזציה ולסחר העולמי, כמובן השפעות הקורונה, אז השאיפה היא לנתח את הגורמים לאותה מגמה, ברמה המקומית, האזורית, הלאומית, העל-לאומית, ולזהות את רמות הממשל המתאימות ביותר, כדי לפעול בהקשר זה, כדי לעצב מדיניות מבוססת, להתמודדות עם אי השוויון, ולגבש המלצות למקבלי החלטות, שחקנים חברתיים, חברות ובעלי עניין נוספים. הטופיק הרביעי עוסק בהתייחסות לתוצאות למידה לא מעודדות, כבר מגיל צעיר. אז הנחת המוצא היא אותם נתונים, הנתונים של ההישגים הנמוכים, מה שהם קוראים פה low achievement, ונשירה מבית הספר ברמת היסודי, העל יסודי, העל תיכונים. אז השאיפה היא למחקר סביב הגורמים המוסדיים, החברתיים, הכלכליים, הקוגניטיביים, התרבותיים, הפסיכולוגיים, מכלול היבטים לאותם הישגים נמוכים, להבין למה זה קורה ובהתאם לגבש מדיניות מבוססת להתמודדות מול אותם אתגרים, כולל הגדלת הניידות באירופה, זה כולל בחינה של איכות הוצאות הלמידה של תלמידים, כולל השפעת ה-ECEC, ה-Early Childhood Education and Care, תוך התמקדות במיוחד, אבל לא רק, במיוחד בתלמידים שמשתייכים לאוכלוסיות מוחלשות, מקופחות, כמו צוענים, מאגרים, פליטים ועוד. טופיק החמישי עוסק בשילוב טכנולוגיות חדישות בחינוך ובהכשרה, כשהכוונה היא לשימוש פדגוגי, בטכנולוגיות בינה מלאכותית, מציאות מדומה, מציאות רבודה, רובוטיקה, כדי לטפח מיומנויות של המאה ה-21, כגון תקשורת, אוריינות דיגיטלית ועיצוב ויצירתיות. כשהשאיפה היא להבין את ההזדמנויות ואת הפוטנציאל, או לחילופין החסמים והסיכונים שכרוכים בשימוש בטכנולוגיות אלו, לצרכי חינוך, הוראה ולמידה, במטרה לגבש פרקטיקות לציוד של מורים, מאמנים, מנהיגים חינוכיים, כל מי שעוסק במלאכת החינוך וההוראה, לצייד אותם בטכנולוגיות בחינוך. במקביל, חשוב לשמור על הממד האנושי והרלוונטיות החברתית. הטופיק השישי עוסק בהשפעות התעסוקתיות חברתיות של שינויים בשרשראות האספקה ובעוצמות הסחר. כשפה הנחת המוצא היא שעם כל היתרונות של הגלובליזציה והסחר העולמי שכולנו נהנים מהם, אז התמורות הללו הציפו אתגרים חברתיים, כלכליים וסביבתיים משמעותיים. ולכן השאיפה היא קודם כל ראשית להבין את אותם שינויים, כדי לנסות להפחית או למתן את ההשפעה השלילית שלהם, גם באזורים העירוניים וגם באזורים הכפריים, כשמי למשל יכול לקחת חלק בפרויקט כזה, אז שותפים חברתיים, שותפים סביבתיים, רשויות אזוריות ולאומיות ומומחים בתחום הסחר הבינלאומי, שוק העבודה ומדיניות חברתית. הטופיק האחרון עוסק בהגברת הידע באירופה אודות סין בת זמננו. לצערי מסתמן שפתוח רק למדינות חברות באיחוד האירופי, אז אני לא ארחיב. אבל כמובן שכדאי להמשיך לעקוב ולוודא, כי אם זה מעניין פה מישהו, אז אנחנו נשמח להרחיב בנושא. אז שאלו פה מתי כל זה קורה, אז כאמור, לכל קול קורה, המועדים משלו, 2021 היה אמור להיפתח באפריל, זה כבר לא יקרה, כנראה במאי, בגלל עיכוב בפתיחתה של תוכנית המסגרת באופן כללי, ממכלול נסיבות, וכמו שסמדר אמרה, צפוי להיסגר בספטמבר. הקול הקורא של 2022 צפוי להיפתח בינואר ולהיסגר באפריל,
מפאת אילוצי זמן ועומס חומר, אני לא הצגתי פה את הנושאים של 2022, אבל אני ממליצה ומבקשת, תעברו על הנושאים, יש שם הרבה מאוד נושאים מעניינים שיכולים להיות רלוונטיים אליכם, כמו שעכשיו הצגתי את כל הנושאים של 2021, אז גם ב-2022, באמת נושאים מאוד מאוד מעניינים, תעשיית הקולנוע ושימור שפות בהכחדה, באמת הרבה מאוד נושאים, אז כדאי לעבור ולראות אם זה רלוונטי לפעילות שלכם. חשוב לומר, לוקח זמן להצטרף למאגד ולגבש הצעה, כל התהליך הזה הוא די ארוך, ולכן מי שמצא או מי שמצאה שאחד הנושאים מדבר אליו או אליה והיה רוצה לחבור למאגד, אז כדאי כבר עכשיו להיות פרואקטיביים, אנחנו גם נשמח לעזור, אני מיד גם אסביר איך. אם כבר דיברנו על המועדים, אז הנה ציר זמן כזה כללי כדי שיהיה לכם מושג מהם לוחות הזמנים. אז תחילה מפרסמים את הקולות הקוראים, מוגדר מראש מועד סגירת הקול הקורא, הדדליין להגשה עד 5 בערב, שעון בריסל ולא דקה אחת אחרי. בהקשר זה נאמר שכל ההגשות מתבצעות אלקטרונית דרך פורטל הנציבות האירופית, מי שזה יהיה רלוונטי אליו ירצה שנסביר לו איך זה עובד, אנחנו בשמחה. מרגע סגירת הדדליין ועד למועד ההודעה לזוכים, למימון חולפים כ-5 חודשים בהם מתבצעת האבלואציה, דהיינו בדיקת ההצעות על ידי בודקים מומחים שהנציבות ממנה, ואז פרויקטים שקיבלו הודעה על זכייה, אז קודם כל ברכות, מתחיל מולם איזשהו תהליך של חתימה על הגרנט אגרימנט ועוד כל מיני מסמכים נוספים, תהליך שנמשך עד 3 חודשים, ואז הפרויקט יכול בשעה טובה להתחיל לרוץ, ואז הנציבות האירופית מפרסמת את הפרויקט בצורה פומבית. אז אחרי שהבנו מהן האפשרויות, אתם בטח טועים מה אפשר לעשות כדי לפעול, להתחיל אולי להצטרף למאגד. אז ראשית, הדבר הכי חשוב, לאתר נושא שמעניין אתכם. סביבו אתם הייתם רוצים לחבור למאגד, נושא שאתם יודעים שיש לכם את המומחיות, את הכלים, את המתודולוגיה שיכולים לתרום למענה על האתגר שעולה בקול הקורא. חשוב מאוד לקרוא את תוכנית העבודה, לעתים הכותרת מתארת משהו אחד, ואז כשקוראים לעומק מגלים כל מיני היבטים אחרים, גם אני כשהצגתי בפניכם, אז הכותרת אמרה משהו, אבל בעצם נדרשים היבטים רבים ומגוונים לבחינת אותו נושא, ואתם לבטח יכולים לתרום, גם אם לא לכל הנושא באופן כללי, להיבטים מסוימים, ממש דריסת רגל בעולם של, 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 של המחקר באירופה, שזה דבר חשוב ונהדר. עוד דבר שחשוב לזכור, אתם לא לבד בפרויקט הזה, אתם חוברים לגופים נוספים, שלכל אחד מהם התרומה הייחודית והחלקית שלו, כל פרויקט מחולק לחבילות עבודה ומשימות, ואתם לוקחים חלק במאגד המשותף, לא הכל עליכם, אז חשוב לזכור את זה. איך אפשר למצוא שותפים? אז דרכים רבות ומגוונות, הדרך הטובה ביותר היא בעזרת רשת הקשרים שכבר יצרתם עם גופים מקבילים באירופה, במסגרת המחקר והפעילות השותפת שלכם. אם יש לכם קולגות באירופה, אז זה נהדר, זה הזמן לשאול אותם לגבי מאגדים שמתאבים להם, זה הזמן לגשש ולהצעיר כוונות, לעתים באירופה לצערנו לא מודעים לכך שישראל יכולה להשתתף, ולכן כדאי להביא לתשומת ליבם. דרך נוספת היא דרכנו ובאמצעותנו, אז כמו שאמרתי, אנחנו באיסרד לוקחים חלק, כל אחד בתמות שלו, בפרויקטי נטוורקינג, יחד עם הקולגות שלנו באירופה, לעתים אנחנו מכירים אישית את המקבילים שלנו בסוכניות, במשרדים, בגופים האירופיים, יש מנגנון להפצת חיפושי שותפים, אנחנו דואגות לפרסם באתר אי-סרד את החיפושים שמופצים, וגם יכולות להפיץ את שלכם אם תביעו עניין בכך. יש אירועי חיפושי שותפים, מה שנקרא matchmaking events, כרגע לצערי עדיין בפורמט אונליין, בשאיפה לאירועים פיזיים באירופה בהמשך, שכדאי תמיד להגיע, להפגין נוכחות, לייצר קשרים. דבר נוסף, ישנו מאגר שנקרא קורדיס, שמאגם בצורה פומבית את כל הפרויקטים שזכו למימון בשנים האחרונות. אפשר לחפש שם לפי נושאי מחקר ולאתר פרויקטים לפי הנושאים שמעניינים אתכם, ולראות מי הם הגופים השותפים שלקחו חלק בפרויקטים, ולנסות ליצור איתם קשר לקראת הצטרפות למאגד מתאווה. תמיד טוב לחבור לבעלי ניסיון. ואפשר גם להיעזר ביועצים מקצועיים שמכירים את ההגשה להורייזן, זה לא יכול להזיק.
ומכל מקום חשוב להגיד שעם כל העזרה שלנו, אתם צריכים להיות פרואקטיביים וממוקדי מטרה בהקשר זה. שמנו לכם פה כמה לינקים חשובים, אז למשל, טיוטת תוכנית העבודה שכדאי לעבור על הנושאים כאמור, עלונים שיצרנו באיסרד שמרכזים את הנושאים בתמציתיות, נמצאים באתר שלנו, אז יש פה קישור, וקישור לאתר הנטוורק של Net for Society, סביב הנושאים של מדעי החברה והרוח, שברשת הזאת בעצם בין היתר מה שעושים זה מפרסמים חיפושי שותפים שהם מופצים באירופה, ואנחנו יכולים לקשר אתכם בעזרת הרשת. אלו חברי הצוות באיסרד, ה-NCPs, בחלוקה לתחומים, אז בהתאם לעניין שלכם תוכלו להתייעץ לגבי תוכניות העבודה, סמדר ואנוכי פה, ואלו אנשי הצוות התמטיים, שאחראים על הקלאסטרים הנוספים, אז מיד הצטרפו אלינו חגית וניצן וחלי. זהו, אז תודה רבה לכם על ההקשבה עד לשלב זה. אלו הפרטים שלי ושל סמדר. אנחנו נשמח לפגוש אתכם פיזית או לשוחח בזום לשאלות, התייעצויות ומה שביניהם. וזהו, נעבור להצגת הנושאים של מדעי החברה והרוח בקלאסטרים האחרים, ובסוף אנחנו נסיים בהצגה של תוכניות נוספות, כמו המרי קירי והאי-אר-סי. אז האם חגית נמצאת איתנו, און בורד? אני נמצאת פה. נהדר. אם שומעים אותי ורואים אותי והכל בסדר, אז אני אוכל לשתף, לנסות לשתף גם את המצגת. שומעים אותך, כן. יופי, תודה. מה שאני אגיד באופן כללי. אני לא הייתי בהתחלה, ואני לא יודעת מה סמדר וג'סיקה אמרו, אבל בגדול האג'נדה בתוכנית החדשה בעיקר, זה היה גם קצת קודם, אבל בעיקר היא שני דברים. קודם כל, הקולות הקוראים בכל הנושאים הם מבוססי אתגר, ולא מבוססי מקצוע או התמחות או סקטור. זאת אומרת שברגע שמציגים אתגר מסוים, שנועד להגדיל את הידע המדעי ונועד להגדיל את הצמיחה הכלכלית והחוסן החברתי וכל הדברים החשובים והטובים ולהתמודד עם אתגרי האקלים והסביבה וכל הדברים שעומדים על סדר היום העולמי כרגע, הרעיון הוא להציג את האתגר ולקרוא לקבוצת שותפים שתתמודד איתו, כשקבוצת השותפים בעצם מקיפה את כל הצדדים של האתגר עליו מדברים. זאת אומרת שמולטי-דיסציפלינריות ומולטי-סקטוריאליות וכל המולטי שאפשר לחשוב עליו, כולם מוזמנים, כשבדרך כלל אני אומרת שזה, הם עושים לנו חצי מהעבודה, כלומר הם מציגים את האתגר בכמה משפטים, בכותרת ובכמה משפטים, ואז כשהם מציגים את הדרישות של הקול הקורא, זה אחרי ש הם ישבו וחשבו איך להתמודד עם האתגר המסוים הזה. וכשהם חשבו איך להתמודד, הם חשבו איזה התמחויות דרושות בשביל להשתלב בפרויקט שיתמודד עם האתגר הספציפי הזה. לפעמים הם מציגים את כל ההתמחויות שאתם יכולים לחשוב עליהם, ולפעמים עשו חצי מהעבודה, ואם תבואו עם רעיון נוסף ותביאו התמחות נוספת, זה רק ישפר את ההצעה ואת הסיכויים שלכם לזכייה. מכיוון שהם מציגים את העניין ככה, הם גם מתייחסים למדעי החברה והרוח כהתמחות שנדרשת כמעט בכל פרויקט, כמעט בכל אתגר שמציגים בנושאים שלנו, שבאחריות המחלקה שלי, שהם אקלים וסביבה ואנרגיה ותחבורה וחקלאות ובריאות, בכל הנושאים האלה יש צורך במומחים מתחומי החברה והרוח שהשתלבו בכל הצעה ובכל נושא. מכיוון שהם מאוד מעודדים את העניין הזה, אני אנסה רק לעשות הצגה ואני מקווה שזה יצליח לי, של השקופית. מכיוון שהם מאוד מעודדים את הנושא הזה, הם גם מציגים, רגע, עכשיו זה בטח הפוך, הם גם מציגים את הפסקה שאתם, אני מקווה שאתם יכולים לראות כרגע. רגע, אני מנסה להפוך את המסכים.
את הפסקה שאתם יכולים לראות כרגע, והם אומרים בפירוש, בכל הנושאים האלה שאתם יכולים לראות, אקלים ואנרגיה, תחבורה, סביבה, מזון, חקלאות, כלכלה מעגלית, ביו-אקונומי, וכל הנושאים שתומכים בתוכנית הגרינדיל האירופאית, הם מבקשים את המעורבות של מומחים ממדעי החברה והרוח. וכשהם אומרים את זה, הם מתכוונים לזה שבמסגרת השיפוט של ההצעות, נכון, יש כמה שופטים, כמה אבלואטורים לכל הצעה, לפחות אחד מהם, לפחות, יהיה מתחום מדעי החברה והרוח, והוא ישפוט את ההצעה בעיניים של מדעי החברה והרוח, הוא יחפש את המומחים בתחומים הרלוונטיים, וזה יהיה חלק מהשיפוט של ההצעה, זאת אומרת שהם לפחות ברמה ההצהרתית לוקחים את זה מאוד מאוד ברצינות. אז זה מופיע ככה בתוכנית העבודה, זאת הפסקה שמופיעה בדרך כלל כשיש קול קורא שרוצים לתת לו דגש, הם אומרים בפירוש ש-this topic requires effective contribution from the social sciences and humanities, במעורבות של מומחים ומוסדות, בהתמחויות מתאימות, זה מופיע בכל התחומים שהם סימנו. אני יכולה להגיד שמתוך הקלאסטרים שבמחלקה שלי, כל הנושאים שאתם רואים פה מופיעים בכותרת, הרבה מאוד מהנושאים מופיעה הפסקה הזו החשובה, ולכן כל נגיעה שאתם חושבים שיכולה להיות לכם לאחד מהנושאים האלה, אתם מוזמנים מאוד לקחת חלק, לחפש שותפים, לחפש מאגדים, בכל השיטות שג'סיקה הציגה, זה יכול להיות גם דרכנו, וזה יכול להיות בקשרים האישיים שלכם, ובאירועי חיפוש שותפים, בכל אפיק שאתם יכולים לחשוב עליו. אתם יכולים לראות את זה למשל בבריאות, דווקא בבריאות היה לי מאוד קל להציג את זה, כי יש קול קורא אחד שזה הופיע בו במיוחד, ואתם רואים את אותה פסקה שהצגתי פה בהתחלה, עם התוספת המתייחסת באופן ספציפי לנושא בבריאות, הם רוצים, הם באים עם אג'נדה של החולה במרכז, עם התייחסות לכל מה שמטריד את החולה, עם למשל הנגשה של הידע הרפואי, והתייחסות כמובן פסיכולוגית וסוציולוגית, של עבודה סוציאלית, וכל הדברים האלה צריכים להילקח בחשבון, לא פשוט מפתחים תרופות וחיסונים, ועובדים עם בתי חולים, ולא רואים את האנשים שמאחורי כל הנושא. אז זה מאוד קל לראות את זה בבריאות. אני אציג פה חלק מהנושאים רק ברמת הכותרות, רק בשביל להמחיש לכם איך זה מופיע, ואת התפוצה של הנושאים האלה בכל תוכניות העבודה שיש אצלנו, והחשיבות של זה. אם למשל נסתכל על תחומי האקלים, אתם יכולים לראות פה באמת נושאים שהוצאתי כדוגמה, יש המון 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 אחרים, ואתם יכולים לראות שיש התייחסות לקהילות וחיזוק מדעי החברה והרוח בקהילות של אקלים, אנרגיה ותחבורה. כל הנושא של האקלים חשובה בו מאוד ההתייחסות להשפעה על החברה, על האנשים, על הכלכלה, הבנה של אינטראקציות, וגם תחומי הגירה של אנשים בעקבות שינויי אקלים. זה מאוד מאוד חשוב באירופה, בתוך אירופה, מחוץ לאירופה, לאירופה. זה מאוד על סדר היום, גבוה על סדר היום באירופה. כמובן, כמובן שיש מקום מאוד גדול לכלכלה, לתחומי החשבונאות למיניהם. כל פרויקט דורש את ההתייחסות הכלכלית שלו, צריך לפתח מודלים, למשל פה, של שינויי האקלים, איך האקלים ישפיע על כל הצדדים, קבלת ההחלטות, נושאים נוספים באקלים, אתם רואים פה שהשפעות של שימור משאבי טבע, על
על האוכלוסייה ועל החברה, השפעות על הרמה הסוציו-אקונומית באירופה, שימושי קרקע, בכל כמובן לתחום הגיאוגרפיה, לכל הנושאים האלה יש המון המון חשיבות, פיתוח מודלים שונים של השפעות אקלים, יש המון המון חשיבות להמון המון תחומים במדעי החברה והרוח. עוד תחום שרציתי להביא פה כדוגמה זה המגוון הביולוגי, האקולוגי, שלכאורה אין לו שום נגיעה, אבל אתם רואים פה שכלכלה של משאבי טבע, ניהול נכון של משאבי טבע, cost benefit analysis, market development, המון מקום לכלכלנים, המון מקום למודלים מתמטיים אפילו. המגזר הביטוח נמצא פה, הקשר, הנקסוס בין מגוון אקולוגי, מים, מזון, אנרגיה, יש פה המון מקום לבניית מודלים מתאימים. הקשר בין שירותים של האקוסיסטם, מגוון אקולוגי, מגפות כמובן, והסיכון של המגפות, ובסופו של דבר תמיד הקשר למדיניות, לממשל, למימון, לכלכלה, השאיפה בסופו של דבר של כל, אני יכולה להגיד של כל תוכנית הגרינדיל האירופאית, שהיא בעצם הבסיס כמעט לכל התוכנית כרגע, לתוכנית העבודה של הורייזן יורופ, היא ההנחה שהתוכנית הזאת תביא לצמיחה כלכלית, לצמיחה חברתית, לחוסן חברתי, להתמודדות טובה יותר עם אתגרים, עם אתגרים שהם סביבה ואקלים, האתגרים הגדולים שידענו ושהכרנו אותם, ואתגרים כמו המגיפה של הקורונה שהייתה בשנה האחרונה, שרק המחישה לנו לאיזה סיכונים אנחנו יכולים להגיע, אם אנחנו לא נערכים לסכנות סביבתיות, עתידיות, ולכן הקשר בסופו של דבר תמיד של כל של כל הקולות הקוראים בסוף אמור להתייחס לאדם ברחוב, אבל לצמיחה הכלכלית, החברתית, גם בתחומי שרשרת הערך ותעשייה, כשמתייחסים לתעשייה נקייה או לזיהומי קרקע ומים, בסוף הרצון הוא להביא לפיתוח מדיניות, ולהתייחס לאיך כל הנושאים האלה גורמים לעולם טוב יותר, לצמיחה חברתית, לחוסן חברתי, לשמירה על המעמד הסוציו-אקונומי של האזרחים, בכל נושא שהוא. אני אציג פה בקצרה נוסף לכל נושא הבריאות, שהזכרתי בהתחלה את הנושאים שהם באחריות המחלקה שלנו פה, ולכל אחד מהם יש התייחסות של מדעי החברה והרוח, מדעי האקלים, שילוב של נושאים למעבר להתמודדות עם אקלים, התמודדות עם התייעלות אנרגטית ופתרונות של אנרגיה מתחדשת, התייעלות אנרגטית בבנייה, בשכונות, יש פה המון המון התייחסות לאנשים שגרים בבניינים האלה, שעובדים בבניינים האלה, שזה בנייני ציבור עם מטרות אזרחיות, תחבורה עם המון דגש על תחבורה לשימוש האדם, אז האדם הוא מרכז של האתגרים האלה, תחבורה חכמה כמובן ואוטונומית, אז ברור שהאדם הוא במרכז, וגם התייחסות למגוון אקולוגי שהצגתי, שזה לכאורה לא לגמרי קשור, אבל הנה יש המון המון התייחסות למדעי החברה, למזון, לצריכת מזון, להתנהגות צרכנים במזון ובחקלאות, כלכלה מעגלית, כלכלה כמובן, שמירה על הסביבה, על משאבי הטבע, בנייה של קהילות עירוניות, כפריות ועל החוף, ופיתוח הממשל,
התומך בגרין דיל, כל הדברים האלה, יש המון המון הזדמנויות לחוקרים במדעי, במגוון תחומים במדעי החברה והרוח. אתם מוזמנים כולכם לפנות אלינו. אז אני חגית, אני מנהלת המחלקה, אבל מי שעושה את כל העבודה הקשה הם אופיר, שאחראית על תחבורה ועל קהילות וכלכלה מעגלית, אסף שאחראי על אקלים, על סביבה ועל אנרגיה, וניר שאחראי על בריאות, חקלאות ומזון. מוזמנים לפנות לכולנו, ואני חושבת שסיימתי, אלא אם כן יש שאלות. תודה רבה חגית, אתם מוזמנים להעלות שאלות ב-Q&A, ואנחנו בינתיים נעבור לניצן שהצטרפה אלינו. שלום ניצן. ניצן אחראית על הקלאסטר השלישי שנקרא Civil Security for Society, והיא עכשיו תציג בפניכם את ההזדמנויות שרלוונטיות לחוגרי מדעי החברה והרוח. כשאני מזכירה, כל העקרונות שהזכרתי בהתחלה לגבי מאגד, כולם רלוונטיים, אותם עקרונות רלוונטיים לכל הנושאים שכרגע מוצגים. אז הנה, ניצן משתפת, מעולה. היי ניצן. שלום, כולם שומעים אותי כמו שצריך? שומעים. יחלה. נעים מאוד, אז אני ניצן, אני ה-NCP לתחום של Civil Security for Society. עכשיו, לא כל כך ברור מה זה, אבל אתם תשימו לב למבנה דומה, ואני רוצה מאוד לחזק את מה שחגית אמרה לגבי התחום שלה. כל תחום כזה, היום האיחוד באמת רוצה לעשות איזשהו מענה הוליסטי, שנותן אספקט לכל הדברים שיכולים להיות בתחום הזה. זה לא רק אנחנו צריכים גבול בטוח. אנחנו צריכים גבול בטוח, כי זה אחד מהדסטיניישן שהאיחוד הציב לעצמו. Effective Management of EU, External Borders, אבל הם גם צריכים שהתהליך של המעבר יהיה נעים, ושילקח בחשבון איזה אוכלוסיות עוברות, ואיך כל אוכלוסייה מושפעת מזה, ואיך כל אוכלוסייה מתייחסת לזה. הרי אם ערבים או דתיים לא יעברו את אותו הליך בידוק, או ירגישו בנוח עם פרוטוקולים של הליכים שונים. אנחנו חיים את זה ביומיום שלנו, בשביל להיות חברה מכילה, כמו שהאיחוד האירופי כל כך רוצה, הוא צריך לתת לזה את האספקטים. אז היום אני הולכת להשיג עכשיו את הנושא של התחום של Civil Security, אני הולכת לתת לכם טעימה מכל תחום, מכל דסטיניישן, איך העולם הזה של ה-Social Science ומדעי החברה והרוח יכולים להשתלב גם בקולות הקוראים. כמה דברים. בנוגע לאיחוד האירופי ובנוגע גם לתוכנות של Security. אז אמרנו שהם הגדירו את הדסטיניישן, שישה דסטיניישן באמת, אתם יכולים לקרוא אותם, אנחנו גם נזכור אותם בקצרה. אחד זה הגנה מפני טרור ופשיעה, הגנה על הגבולות, אינפרסטרקצ'ר, תשתיות בטוחות, סייבר סקיוריטי שלנו, של האזרחים ושל המדינות, והדיזאסטר רזיליאנט סוסייטי פור יורופ, סוסייטי. זה כבר שם תמון הכלב כבר, אם אנחנו נגיד. המון המון אנשים, המון תחומי החברה, סוציולוגיה, פסיכולוגיה, קרימינולוגיה, גם תקשורת, תקשורת המונים, פסיכולוגיית המונים גם, אתם תוכלו לראות את זה, להתקל בזה. אני לא אגיד לכם מה הרשימה, כמו שחגית אמרה, כי אנחנו מעדיפים, אם אתם מוצאים את עצמכם באיזשהו משהו, שהתחום מחקר שלכם, אתם חושבים, יכול להשתלב במשהו שלאו דווקא מצוין בפירוש שיש מקום ל-humanities, אז גם, אתם יכולים להתעקש ולחפש איך אתם יכולים להשתלב, אם אתם חושבים שיש לכם added value להוסיף. אנחנו לא נמנע את זה מכם. נמשיך קצת. כמה דגשים שאמרנו, אם ג'סיקה דיברה על היכולת שלכם להיות קורדינטורים, אני באמת חושבת שבקלאסטר באופן אישי שלי, אל תיקחו את זה אישית. מחד האיחוד רוצה לתת מענה הוליסטי, אבל מצד שני המקום שלכם בתרומה, לניהול של כל קורא כזה וחדשנות טכנולוגית גם, אני לא חושבת, לא מאמינה שיאפשר לכם להיות קורדינטורים, אבל די הצהרה לשתה עד שנגיע לשם ונוכל לדון את זה ממש בדריל דאון ספציפי אליכם. שימו לב שהדדליינים נכון לעכשיו, השמיני לתשיעי, יש פה סיכול אותיות, השמיני לתשיעי, תחילת ספטמבר, אבל כנראה שגם אולי יהיו בזה דחיות מסוימות של הדדליינים בעקבות העיכוב שג'סיקה ציינה. כמה דוגמאות שיכולות אולי להקל עלינו להסביר את זה. בתחום של FCT למשל, אנחנו מדברים פה על התחום של Disinformation and fake news are combated and trust in digital world is raised. כלומר, מדובר פה גם על הקונספט של כל ה-fake news, על אינפורמציה שהיא לא אמינה ואיך גם מעוררים אמון
בתוך הקהילה האזרחית, בשביל שהם יסכימו לב לזה. אנחנו חוזרים על אותו משפט שבוקר לכם ממה שחגית הציגה, These topics require the effective contribution of social science and humanities. על נושא כזה, רק עולה לי לראש התרומות של באמת אנשי מחקר באקדמיה בתקשורת, והתנהגות ברשת, וסוציולוגיה ופסיכולוגיה, ותוכניות אפילו גם לפיתוח של איך כותבים אוריינטד לפי קהילה, למניעה ומודעות על איך מתמודדים עם פייק ניוז, ואיך יודעים לסנן את זה. בדיוק הדברים שגם אנחנו מתמודדים איתם בישראל, גם האיחוד האירופי מזהה אותם כאתגר, שהוא רוצה לתת לו מענה, אבל מענה מכליל גם. כאן אנחנו מדברים על domestic and sexual violence are prevented at combat, כמו שאנחנו אומרים, אלימות ביתית ואלימות במשפחות. זה משהו, תחום שהוא נורא רגיש, כנל גם ההתמודדות והניסיון לבצע מניעה כבר, יחד עם הטיפול בקורבנות במקביל. כל הדברים האלה, העולם הטיפולי שלנו, הידע שהעולמות האלה מביאים איתם, כל מיני סקילס שהתפתחו, וגם oriented לפי קהילות, תמיד לחשוב על זה, מי הקהילה שמכילה את אירופה, ואיך אנחנו מתייחסים לכל אחד מהם. אז כשבאים לתת את המענה, מענה הוליסטי זה מענה גם שמתייחס פר קהילה. קחו את זה בחשבון. נמשיך הלאה. זה מצחיק. Cultural goods, מה שאומרים, מלחמה נגד סחר בחפצי אומנות. זה חברים, משהו שמתייחסים אליו, אירופה מתייחסת אליו כאייטמים שהם בעלי מורשת. אז גם אנחנו יכולים לתת את זה על הרקע הטכנולוגי, אמנים של רסטורציה, מומחים של רסטורציה, איך מפתחים פיתוח של טכניקות, של זיהוי, של אולי סחורה כזאת שמוכמנת, שמוסתרת, ואיזה חומרים מותר להשתמש, איזה לא. גם הרקע, להבין מה המגמות העניין. כלומר, האם יש היום פתאום עניין יותר גדול בסחר לא חוקי, באימפרסיוניזם או במודרניזם? אני מגיעה מעולם המדעי החברה, אז אני קצת יודעת איך לדבר את זה. נמשיך הלאה. גם עוד תחום של סייבר סקיוריטי, אתם גם יכולים לראות שיש גם בסייבר סקיוריטי, איך אנחנו מעודדים מודעות ומעורבות וכל מיני בייס ב-AI אפילו, אם אתם, אני לא רוצה להתערב לחלי, אבל זה גם, אנחנו מכירים את כל ההטיות הפסיכולוגיות שכשהמפגש עם סייבר סקיוריטי והמפגש עם העולם האינטרנט שכל המידע פתוח ופרוץ, אז זה גם מקום לתת לזה ואיך מתייחסים לזה. מצד אחד לאפשר ולשמור על זכויות של הפרטיות ולאפשר את זרימת המידע, open source, ומצד שני גם להגן על מי שצריך, על האוכלוסיות שיותר פגיעות, ועם פחות יכולת לעשות את השיפוט ההגיוני, הביקורתי לזה. גם פה, בתחום של חברה חסינה ועמידה, המון המון עידוד וביטחון בממשל, וגם הביטחון של האזרחים, והלכידות החברתית, וכיצד האזרחים מצליחים, מה המקום שלהם בחסינות, ואיפה הארגונים החברתיים נכנסים ומתאמים. לא רק ה-first responders, מה שאנחנו מתארים על second responders, שאני בטוחה שמהעולם הטיפולי מכירים את זה, כל הארגונים של תמיכה נפשית, וכאלה, והמקומות האלה, הם גם כן יכולים להיכנס כחלק ממענה הוליסטי שרוצים לדבר על איך יוצרים חברה עמידה באירופה. שקופית אחרונה, רק עוד פעם, שוב כתאימה, אנחנו מדברים על זה של האימפקט החברתי שיש לכם על איך מתמודדים, איך מתחברים, איך עונים. עוד פעם, אני נתתי לכם רק טעימה בשביל שתבינו, אני ראיתי שאולי יש שאלות, ג'סיקה, אם את רואה שיש שאלות רלוונטיות? לא שאלות לגבי הנושאים, זה בסדר. אוקיי, מעולה. אז אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, דרך ג'סיקה אנחנו נעביר את הפרטים, אני אתן לכם את הטעימה של זה. אתם מוזמנים להן בכותרות, להסתכל על התחומים. הטיפ שלי לאיך לחפש כל קורא, הדברים הקטנים שאני יכולה להציע מהעולם שלי, בטח שאתם נורא עם פריזמה נורא ספציפית על התחום מומחיות והמחקר שלכם, תמצאו את המילות חיפוש שלכם. Trust, Awareness, Risk Assessment, Victim, Offenders, SSH, כמו שאומרים, שזה הכי פשוט, אבל אם אתם רוצים מילים קצת יותר ספציפיות, קחו את התוכנית עבודה, אני בשמחה אם תפנו אליי, אני אעבר לכם אותה, קחו בחשבון שהיא עדיין טיוטה ולא אושרה, ותוכלו לחפש את הקולות, להתייעץ איפה אפשר להיכנס. דבר ספציפי נוסף לגבי חיפוש שיתופים במסגרת של סקיוריטי, יש לנו פלטפורמות להצגת רעיונות או להצגת סקילס, בגלל שאתם בסקילס יחסית נישתי בתוך המענה הכולל, אתם בהחלט מוזמנים לפרסם שם.
מה הסקיל שלכם? אנחנו נוכל, אנחנו נעביר את זה במייל המסכם, מה הסקיל שלכם ואיך אתם יכולים להיכנס לאיזה קולות קוראים. הימי עיון בתחום של סקיוריטי כבר מתחילים, חשיפה בחודש הבא ועוד חודשיים, ברוקראג' למיניהם, מוזמנים לעמוד איתי בקשר ולהתעניין יותר לעומק, אני לרשותכם. תודה. מעולה, תודה רבה ניצן. אז כמובן אנחנו באמת נעביר את הפרטים של כולם ותוכלו ליצור קשר בהתאם לעניין שלכם. אנחנו נעבור לקלאסטר המספר 4 שנקרא Digital Industry and Space, שאותו תציג חלי. אז אנחנו נאפשר לניצן תוריד את השיתוף כדי שחלי תוכל לשתף. בזמן זה אני גם רק אומר, בעקבות איזושהי הערה שעלתה בצ'אט, אז topics ו-destinations ועוד כל מיני מילים כאלו, זו הטרמינולוגיה האירופית, זו הטרמינולוגיה שמופיעה בתוכניות העבודה. אנחנו בשאיפה כמה שיותר להנגיש בפניכם את הטרמינולוגיה ומה שנקרא להכיל בכפית, וזה מה יש, זו השפה, זה הז'רגון, ולכן כדאי כבר עכשיו כשמציגים את הדברים לדבוק בשפה, כדי שיהיה לכם יותר קל אחר כך לעיין בתוכניות העבודה. ג'סיק, אני יכולה להוסיף משהו? כן, בטח. אני מצטערת, אני לא יודעת אולי בהתחלה, אבל מי שלא צפה במצגת ההכוונה, שהיא גם יכולה לעשות לכם סדר במושגים האלה של destination, topic, על המעורבות הישראלית באופן כללי, חוקים כלליים, אז בהחלט מוזמנים להצטרף למצגת ההכוונה שאיסרד מקיימת באופן חודשי, ואם אני לא טועה, המצגת הקרובה היא ב-19-5. וגם יש לנו באתר שלנו מעין מילון כזה של הז'רגון, אז אפשר באמת גם שם לראות דברים מעניינים. אוקיי, אז חלי הצטרפה אלינו. חלי, שומעים אותך? שומעים אותי? כן, שומעים אותך. שלום, חלי. היי כולם, נעימות חלי. כל מי שנשאר איתנו, נשארה איתנו, אני שמחה על זה. אולי תתנו איזה מילה בצ'אט, איפה אתם? אתם לפני קפה, אחרי קפה? משהו, אם בא לכם, להתעורר קצת. הרבה טופיקים או נושאים ברצף, אנחנו מודעות לזה שזה יכול להיות קצת מעייף. אני אשתדל לא לחזור על הדברים, למרות שברור שיש פה המון נקודות השקה, בין אם זה בעיקר נושא המולטי-דיסציפלינריות, היכולת של כל אחת ואחת כאן למצוא את עצמה בהמון המון קולות קוראים, שונים, רבים ומגוונים. אז אני חלי, אני ה-NCP, National Contact Point של Cluster 4, Cluster 4, טכנולוגיות דיגיטליות וטכנולוגיות ייצור, נקרא לזה בגדול. את השקף הזה אתם כבר מכירים, Cluster 4 יושב פה, אפשר לראות שיש לו תקציב די מכובד, הסיבה היא שהתחומים האלה הם משיקים כמעט לכל תחום יישום טכנולוגי. אני בניגוד לניצן, שקודם הרימו לי קצת להנחתה, פחות מהתחום, אני עם רקע בהנדסה, אז אם אני לא מדבר את השפה קצת, מוזמנים גם לתקן אותי, אני שמחה ללמוד. מבחינת היעדים, או destinations בקלאסטר 4, אנחנו מדברים, כמו שאמרתי, מאוד בגדול, על נושא הייצור, החומרים, הדאטה, טכנולוגיות פורצות כמו קוונטום, כמו רובוטיקה, כמו AI, כמו XR, AR, תכף נראה חלק מהדברים. יש פה destination שמתייחס לחלל, ובקלאסטר 4 ממש הגדילו לעשות ועשו destination שלם שמוגדר ל-human-centered and ethical development בטכנולוגיות דיגיטליות ותעשייתיות. אז זה באמת טעימה ונגיעה. כמו שאמרתי, ניצן הרימה לי להנחתה פה עם ה-Internet of Trust וה-AI based on trust, אלה דברים שחוזרים על עצמם ושנוכחים מאוד בהמון קולות קוראים. כאמור, טעימה, כמו שחגית, הראתה, הפסקה הזו שמתייחסת ספציפית ל-Social Sciences and Humanities, קיימת גם פה. אז יש לנו פה למשל קול קורא שמדבר על חסינות, יעילות אנרגטית ושקיפות במערכות בינה מלאכותית מיומנות. אפשר לראות שמבקשים פה בעצם מענה ליצירת מערכות מורכבות שכוללות AI שהוא או היא הבינה בעלת מודעות סוציאלית.
אז אין לי ספק שיש פה חבר'ה שימצאו את עצמם שותפים פעילים. קול קורא נוסף כדוגמה, סליחה, משום מה, נזיז את זה, אז אני רואה. קול קורא שאותי מאוד עניין והפתיע, לראות בתוך התוכנית הזו, Art-Driven Use, Experiment and Design, זה ממש קול קורא שיקרא גם לאמנים לשתף פעולה בנושא קבלת הטכנולוגיות בחברה ובקהל, בתחומי יישום שונים ומגוונים. אפשר גם פה לראות בריאות, חקלאות, מוביליטי ואורבניות, כמובן ייצור, טכנולוגיות AI וכו' וכו'. Tackling gender, race and other biases in AI, אנחנו נראה את זה חוזר עוד ועוד ועוד, אתם תקבלו את המצגות אז אני לא אתעכב. אני רואה הרבה בתוכנית העבודה, וזה באמת חלק מהפוליסי, וכן, מהפוליסי של הנציבות האירופית, חיזוק האנשים העובדים, ה-workforce, פיתוח מיומנויות ל-industry 5.0. מי שכן התעסק ויש לו נגיעה בתחומים טכנולוגיים או בתחומי הייצור, אז עד עכשיו דיברנו על industry 4.0, ופה בהורייזן אירופה אנחנו רואים התייחסות לאינדסטרי 5.0, כשעולה השאלה מן הסתם מה עושה את הקפיצה מ-4 ל-5, בדיוק המימד האנושי. אם עד עכשיו הכנסנו למפעלים מערכות לניטור, מערכות לשליטה ובקרה לחיסכון אנרגטי וכו' וכו', פה באינדסטרי 5.0 ממש מבקשים לראות את היחס לעובד, מי שמפעיל בעצם את כל המערכות האלה החדשות. זה הדסטיניישן או היעד השישי, אבל הוא ממש לא היחיד בתוכנית העבודה שבאים בו לידי ביטוי מדעי החברה והרוח. דוגמה נוספת היא מערכות רובוטיות. השילוב בצוותים היברידים כאלה של עובדים אנושיים, של רובוטים יחד איתם, ובטח ובטח האינטראקציה. נושא של דאטאבייס למאגר מידע, לאפליקציות בריאות. חגית הזכירה לא אחת את עניין הכלכלה, כמעט תמיד, כמעט בכל קול קורא. רוצים לראות תוכנית המשך, שהפרויקט יביא ל... ביסוס כלכלה, יצירת מקומות עבודה וכו וכו. פה ספציפית גם דגש למרקטינג שיווק. אני לא אחזור על עצמי, אבל אפשר להבין AI data and robotics at work, מדבר בפני עצמו, קוגניציה של רובוטים, ונראה לי אפשר לסיים כאן עכשיו. מוזמנים ומוזמנות, יותר ממוזמנים ומוזמנות, ליצור קשר. אין לי ספק שנוכל למצוא בכל תוכנית עבודה קולות קוראים שיעניינו. ראיתי פה למשל בצ'אט תזכור לאדריכלות, בטח שיש המון התייחסות ל-Energy Efficient Buildings. גם אפריקה ראיתי פה התייחסות, ראיתי נוכחות יותר נכון, אז יש קולות קוראים שהם ספציפיים ל... שטאפ AU-EU, וזה, נשמח להיות בקשר. תודה. מעולה, תודה רבה חלי. אז גם את הפרטים של חלי אנחנו נעביר אליכם, ועכשיו אנחנו נעבור לקינוח, הצגה של תוכניות ה-ERC, מרי קירי וה-Widening, אז אני רק רגע אשתף. סמדר, האם רואים על מסך מלא? עכשיו כן, תודה רבה ג'סיקה. אני רק רוצה לומר כמה דברים לסיום. עד עכשיו אנחנו בעצם הצגנו נושאים שהוכתבו על ידי הנציבות, הווה אומר הגישה שאומרת טופ דאון. אלו נושאים שכמו שראיתם ידענו לפרט ולומר בדיוק מה הנציבות רוצה, ואנחנו נקנח בתוכנית כזו שנמצאת כתת תוכנית בתוך תוכנית אחרת גדולה יותר שנקראת Widening Participation and Strengthening the European Research Area. ג'סיקה נשתפי את השקף הבא.
החלק השני דווקא בתוכנית הזו, שנקרא Reforming and Enhancing the EU R&I System, זה בעצם החלק שהוא התולדה או התוצר או ההמשך המתגלגל של תוכנית Science with and for Society. כפי שאתם רואים, יש פה הרבה מאוד נושאים של מדיניות, הרבה מאוד דברים קשורים דווקא לפרויקטים שמטבעם הם CSA, הווה אומר Coordination and Support Action, אלו פרויקטים תומכי מחקר ברובם ולא פרויקטי מחקר, ואם זאת הם עוסקים בתחומים שיכולים להיות מאוד קרובים ללבכם, כגון ה-open science, איך לשדרג את זה, איך לעשות את זה יותר נכון, יותר טוב, לקדם את הנושא ברחבי אירופה. Citizen Science, שזה אחד הדברים שנחקר פה, אבל בעצם מצופה להיות חלק אינטגרלי בכל שאר התוכניות שעליהן שמעתם היום עד עתה, ו-Science Communication, ששוב כחלק מהנושא, פה מדובר בעיקר Science Communication לגילאים צעירים, ללמד את החל מגיל צעיר בבית הספר, ילדים, לקרב אותם למדע, ובאמצעות זו גם לקרב כמובן את שאר בני המשפחה הקרובה, מבוגרים יותר, איך לעשות את זה נכון, מעניין, מאתגר, ובסופו של דבר שדור הבא של הילדים ירצה אכן לעסוק במחקר. מצד נושא, דבר אחר, יש את הג'נדר אקוויליטי, שפה בעצם אנחנו מדברים כבר על יישום של רעיונות ותוכניות של שוויון מגדרי בגופים שעוסקים במחקר, לקדם את הנושא הזה, כיוון שהיו לנו במהלך השנים הקודמות הרבה מאוד פרויקטים שהגיעו עם רעיונות שונים ומשונים, וכמובן הנושא של אתיקה ויושרה במחקר. יש עוד הרבה אספקטים אחרים, אבל אני פשוט מצמצמת כרגע, מי שירצה כמובן אנחנו נשמח לענות בעריכות בהמשך. החלק השני של אותה תוכנית, בעצם כבר מתחיל גישה חדשה, גישה שעד עכשיו לא דיברנו עליה, שהיא bottom up, ואומר, התחום המחקרי, נושאי המחקר, הגישה מגיעה מכם, אבל אתם צריכים לחפש את המסגרת הנכונה והאידיאלית לקדם את התוכנית, את הפעילות שלכם. לא כל הדברים יהיו מחקריים בתוכנית הזו שעכשיו אני אדבר עליה, אבל כמו שאני ניסיתי לומר לכם, זה כבר מתייחס לרעיון מחקר שיש לכם, או נושא מדעי שמאוד חשוב לכם לקדם, ועכשיו צריכים למצוא בדיוק באיזו משבצת אפשר לנסות לבצע זאת. אז התוכנית הראשונה שמאפשרת לכם, היא תוכנית שנקראת Widening Participation and Spreading Excellence, שבמקור נועדה לקדם מדינות שהוגדרו כמדינות widening. המדינות הללו כרגע הן המדינות שהיו בעבר הגוש הקומוניסטי, ואומר מזרח אירופה, כמו גם יוון, קפריסין, מלטה ופורטוגל. נקודת המוצא היא שבמדינות אלו אכן היכולות של החוקרים מאוד מאוד גבוהות, הפוטנציאל מאוד מאוד גבוה, אבל בגלל סיבות כאלו ואחרות, הביצועים בפועל הם נמוכים מהציפיות, ולכן חשוב לקדם אותם. יש, כמו שאתם רואים, מספר הזדמנויות וסוגי פעילות, אבל לכם החשובים הם סוג אחד של פעילות שנקרא טימינג, כשהטימינג בעצם אמור לעודד באותן מדינות widening יצירה של מרכז מצוינות בנושא ספציפי, תפקידכם הוא בעצם לעודד אותם ולקדם אותם, מעין חניכה בנושא ספציפי. הטווינינג זו גם דרך שהיא חניכה, אבל הטווינינג זה כבר באספקטים רחבים יותר, ברמה מוסדית. כאן אני חייבת לציין שעיקר התקציב הולך בעיקר לאותן מדינות widening, נדרש
בעצם שיתוף פעולה הדוק וקידום, ומבחינתכם הסיבה להשתתף בקולות קוראים מסוג זה היא חשיבה אסטרטגית, משום שכך אתם יוצרים את הקשרים ומחזקים את הקשרים שיש לכם כבר באותן מדינות, ובצורה כזו תוכלו בהמשך הדרך להגיש הצעות בשאר התוכניות של הורייזון, וכמובן מעבר לזה. כמובן שאחד האמצעים האחרים הוא להיעזר כמובן בתוכנית הקוסט, שלא מקודמת ולא מטופחת באיסרד, אלא דווקא במשרד המדע. וכתבתי על כך במענה לאחת השאלות. השקף הבא, בבקשה. עכשיו אנחנו נעבור לתוכנית אחרת, שגם היא בגישת הבוטום אפ, אבל היא תוכנית שמעודדת מחקר תוך כדי ניידות חוקרים, והיא על שם המדענית הדגולה מרי סקוודובסקה קירי. מפאת קוצר זמן אני אקצר ואני רק אדגיש בפניכם את ההיילייטס. ג'סיקה, השקף הבא בבקשה. תודה. התוכנית עצמה נועדה לעודד את הקידום של בקריירה של חוקרים צעירים מכל העולם, על ידי השתלמויות ופיתוח הקריירה שלהם, הן מבחינה מדעית, אבל גם מבחינת העצמה אישית, כדי שבהמשך הדרך יוכלו לשמש כ-PI מובילים בתחומים הרלוונטיים שלהם. לתוכנית יש את שלושת ה-I's המפורסמים, קודם כל חיזוק הקשרים הבינלאומיים, ה-International, וזה נעשה כמובן כאשר יש את הכלל הראשון הבסיסי ביותר, ניידות פיזית ממדינה מסוימת למדינה אחרת. דבר נוסף, זה מאפשר ניידות בין מגזרים, בין האקדמיה לגופים שאינם אקדמיים ועוסקים במחקר and vice versa, וזה האינטרסקטוריאליות, ו גם אינטרדיסציפלינריות, שיתופי פעולה בין דיסציפלינות שונות מאוד מקודמים פה. זו אחת התוכניות שבה מאוד חשוב שיתוף פעולה עם התעשייה, גופים וגם מעודדים שיתופי פעולה עם ה-SME, זאת אומרת חברות קטנות ובינוניות. רשמית התוכנית מתאימה לכל שלב בקריירה, אבל האמת היא שזה מתאים בעיקר לחוקרים שמתחילים את הדוקטורט ועד לשלב הפוסט-דוקטורט בטיפה אחר כך. כמו שאמרתי, זו תוכנית שהיא בוטום-אפ, ואומר רעיונות המחקר שלכם, רק צריכים למצוא את מסגרת המימון הרלוונטית. והתוכנית הזו היא תוכנית מאוד סוציאלית ומציעה כבר תנאי מימון של משכורת כבר לדוקטורנטים, עם תנאי, עם שמירה על כל התנאים הסוציאליים המקובלים. כמובן שהמימון הוא מגיע מהתוכנית עצמה, והכוונה היא באמת בצורה כזו לשדרג גם את החוקרים, גם את הארגונים שעוסקים במחקר ואת המבנה הכללי של קהילת המחקר. בתוכנית קיימים חמישה מסלולים שונים. מסלול ראשון הוא מסלול שמיועד לדוקטורנטים, אבל את ההצעה לאיחוד האירופי מגישים מאגדים של חוקרים מובילים במוסדות מחקר, גופי מחקר, חברות וכו'. התוכנית השנייה היא תוכנית שמיועדת לפוסט-דוקטורנטים, וזו תוכנית אישית שבה החוקרים הצעירים בשלב הפוסט-דוקטורט ביחד עם הסופרוויזרס בעתיד, אותם ה-PIs במוסדות שיערכו אותם, אם הם מהאקדמיה או גופים לא אקדמיים, ביחד מגישים הצעה. המסלול השלישי מיועד באמת לחוקרים ולצוותם משלב הדוקטורט וגם לטכנאים, חילופי צוותים בין אקדמיה ותעשייה באירופה ומחוץ לאירופה. מסלול נוסף הוא מסלול שמאפשר לכם לבחון הזדמנויות מימון נוספות. לישראל לצערי אין בקופנד כרגע מסלול פתוח, כיוון שזה ברמה לאומית או מוסדית, אבל ברמה יותר גבוהה.
והתוכנית האחרונה, MSCA and Citizen, זה המשך של ליל המדענים שאני משערת שחלקכם לפחות מכירים, אם לא השתתפתם הן בתור צופים או משתתפים פעילים. המועדים של התוכניות ייפתחו, אתם רואים הראשונות, התוכנית לדוקטורנטים ולפוסט דוקטורנטים אמורים להיפתח ב-18 במאי, אבל ככל הנראה תהיה דחייה גם בזה, אנחנו עדיין לא יודעים. התוכנית של ה-Staff Exchange, של חילופי הצוותים, אמורה להיפתח באוקטובר, וגם ה-Co-Fund באוקטובר 21. שימו לב שאומנם הקולות קוראים שייכים לשנת 21, אבל חלק מהקולות קוראים ייסגרו כבר רק בשנת 22, כמובן שזה משליך על תחילת הפעילות. נכון שנתתי פה מפאת קוצר הזמן על קצה המזלג את התוכנית, אבל למי שרוצה להכיר וללמוד את התוכנית, אנחנו גם נערוך אירוע ספציפי בעוד מספר, אני מקווה שבערך עוד חודשיים, וגם אתם יכולים פה להתחיל להיחשף לנושאים הללו בכישורים שמצוינים מטה. שימו לב שהנושא של Open Science הוא נושא מאוד חשוב בכל תוכנית Horizon Europe, אבל פה יש לכם עוד כמה דגשים בתוכנית הזו. ודבר נוסף, והיה ואתם רוצים לפרסם הזדמנות במוסד שלכם לקליטה של פוסט-דוקטורנטים, אתם יכולים לפרסם באתר URACCESS, ואני ממליצה לכם מאוד לפרסם ב-Science Abroad, שלמי שאינו מכיר, זהו גוף שמטרתו בעצם לנסות לעזור לישראלים אקדמיים, ישראלים שנמצאים ברחבי העולם, למצוא הזדמנויות לחזור לארץ בתעסוקה או כל הזדמנות מימונית אחרת, אז הוא יכולה להיות הזדמנות נפלאה להיעזר גם בהם. מבחינתי אני סיימתי את ההצגה הקצרה ואני מעבירה לג'סיקה לתוכנית האחרונה. מה שחשוב לי לומר הוא שהאיחוד האירופי מתכנן עבור כל אחת מהתוכניות אירועי ברוקראג' איבנט, והאירועים הללו יפורסמו בהמשך הדרך. גם באירועים הללו אתם תוכלו, כבר על חלקם שמעתם, על חלקם אתם עדיין לא יודעים, כיוון שלנו אין עדיין את הפרטים, אבל ברגע שיפורסמו פרטים נוספים, אני ממליצה לכם בחום להצטרף לכל תוכנית שנראית לכם רלוונטית, ובעיקר להשתתף שם בסשנים שמטרתם חיפוש שותפים. אתם צריכים להגיע מוכנים לסשנים כאלה, לדעת בדיוק לאיזה נושא אתם רוצים, על איזה נושא אתם הייתם רוצים לשוחח עם בני שיחכם מכל רחבי אירופה ואולי אפילו מעבר לכך, ולראות הזדמנויות לשיתופי פעולה ומאגדים. זהו, אני אשמח לענות לשאלות נוספות ב-Q&A, ואני משאירה את הבמה לג'סיקה. יופי, תודה רבה סמדר. עלתה שאלה לגבי מתי צפויה להתפרסם תוכנית העבודה של מארי קירי, אז אני מעריכה שהתשובה היא שכמו יתר תוכניות העבודה, זה כנראה יקרה בחודש מאי, כמו שסמדר הציגה... ואולי אפילו יוני, אנחנו מחכים לשמוע עדכונים נוספים, כן. וכמו שסמדר הציגה, יש קולות קוראים במארי קירי שצפויים להיפתח במאי, אז יכול להיות שתהיה דחייה, כמו שקרה קצת עם ה-ERC, אין לנו כרגע מידע ודאי 100%, אבל הערכה היא מאי ולכל המאוחר יוני, כאמור. אז אם כבר התכנסנו, אנחנו נגיד כמה מילים על תוכנית הדגל, ה-ERC. למי שלא מכיר, עקרונות המפתח, היסוד של ה-ERC, אז ה-ERC מאפשר מימון אטרקטיבי, ארוך טווח, לתמיכה בחוקרים מצוינים וחוקרות כמובן, ובצוותי המחקר שלהם, בשאיפה למחקר בסיסי פורץ דרך ובחוד החנית, כשמצופה להתקדמות משמעותית ושאפתנית בשדה המחקרי, ובמקביל יכולת ביצוע של ההצעה המדעית, מה שנקרא פיזיביליטי, כשלאבדיל מכל הטופיקים שהצגנו מקודם, אז כמו שסמדר אמרה, פה, כמו במארי קירי גם,
הצעות יכולות להגיע מכל התחומים והדיסציפלינות על בסיס בוטום אפ, ללא עדיפויות מוגדרות מראש ונושאים שהנציבות מכתיבה. כל נושא מחקרי שאתם מציפים מהשטח הוא לגיטימי, כשפה האקסלנט, הסיינטיפיק אקסלנט, בעצם המצוינות המדעית, היא הקריטריון היחיד בתהליך האבלואציה, והניידים הם אישיים, ולכן הם ניתנים גם להעברה למוסד אחר במהלך הפרויקט. תזכורת, ככה מי שלא מכיר, אלו המסלולים השונים לחוקרים אינדיבידואליים. אז הסטארטינג מיועד לחוקרים מתחילים בתחילת דרכם העצמאית במחקר, בין שנתיים לשבע שנים מקבלת הדוקטורט, כשגובה המענק עד 1.5 מיליון אירו. הקונסולידייטור מיועד לחוקרים המתגבשים במהלך דרכם העצמאית במחקר, בין 7 עד 12 שנים מקבלת הדוקטורט, כשגובה המענק עד 2 מיליון אירו. האדוונסט מיועד לחוקרים מתקדמים, בעלי לפחות 10 שנים של רקורד מחקרי, כשגובה המענק עד 2.5 מיליון אירו. כשמה שמשותף לכולם באופן גורף, כולם לתקופה של עד 5 שנים, כל החוקרים נדרשים להוכיח יכולת לפרוץ דרך מדעית, שאפתנות והיתכנות של הצעתם המדעית. בנוסף לשלושה מענקים שהצגתי, יש את הסינרג'י, מענק קבוצתי לשניים עד ארבעה חוקרים, בעלי פרופיל ERC, כשהרעיון הוא שכל חוקר מגיע עם סט כלים ומומחיות ייחודיים, ורק שיתוף הפעולה והסינרגיה ביניהם יביאו להצלחת הפרויקט, כשפה גובה המענק הוא עד 10 מיליון אירו לתקופה של עד 6 שנים. והאחרון הוא ה-Proof of Concept, מענק שמטרתו למקסם את המצוינות המחקרית בפרויקט ERC קיים, על ידי מימון של עבודה נוספת בעלת פוטנציאל לחדשנות. אז זה כמובן רלוונטי רק למי שכבר זכה ב-ERC. מדובר על סכום חד פעמי של 150 אלף אירו לתקופה של 18 חודשים. קצת לגבי לוחות זמנים, מתי זה קורה. אז 2021 הסטארטינג והקונסולידייטור כבר נסגרו, והכל קורה אדוונס ייפתח במאי ויסגר באוגוסט. ו-2022 אלו לוחות הזמנים, כמובן שזה טנטטיבי ועוד יכול להשתנות. אפשר לראות שחלק מהקולות הקוראים, כמו שסמדר אמרה, שייכים אומנם תקציבית ל-2022, אבל למעשה כבר נפתחים ב-2021. כל המועדים האלה גם נמצאים באתר ה-ERC. זהו, אז תודה רבה לכל מי שנשאר איתנו עד עכשיו. אלו הפרטים שלנו שוב, וכאמור אנחנו נעביר אליכם את הפרטים של הקולגות שלנו שהציגו היום. תודה רבה על ההקשבה, ושיהיה לכם שבוע טוב.